בין בני זוג, ברגע שיש הזדווגות של בני זוג, יש נוכחות של הקדוש ברוך הוא בעוצמה מאוד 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 גבוהה. קודם כל, חשוב שאנשים ידעו שזה שהם רואים טומאה, נכון זה טמא מאוד, אבל הם רואים את הצד של הסטרא אחרא, את הצד המאוד מאוד טמא של המיניות. מאחורי הדלת הזאת יש צד מאוד מאוד קדוש ומאוד מאוד מדהים, שזה בעצם צריך להתקיים כמובן כשזה זוג נשוי, כשזה בטהרה, כשזה אחרי חתונה, אז הצד הקדוש בעצם מתחיל לפעול בין בני הזוג. מה זה אומר? זה אומר שכל אפילו נגיעה בין בני זוג, שכל נישוק של בני זוג, זה כלי מאוד מאוד עוצמתי להורדת אור השם לבית. זכו שכינה ביניהם, נאמר, ברגעים שבני הזוג נמצאים יחד, קיימים יחסי מין. ברגע שאנשים ידעו, זה כלי מאוד מאוד גדול בכלל להוריד אור הביתה ולהוריד שכינה הביתה, לא סתם יש הלכות. ההלכות זה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא נוכח. יש 3 קומות. קומה ראשונה, נשיאת חן. כן. יש חיבור. מה אתה אומר? היא נראית טוב? כן, וואלה, אני אוהב איך שנראית. כן, היא אומרת אותו דבר. יש חיבור גם, זאת אומרת, אנחנו יושבים עכשיו על כוס מים או כוס יין, לא משנה. כיף לנו ביחד. כיף לנו, הולכים, הליכות בים, כיף, כן. יש חיבור. נכון. קומה ראשונה. קומה שנייה, רגש. בסדר, אני עוד לא מכיר את הבן אדם. כן. אוקיי. קומה שלישית, ערכים. איך אתה רואה את הבית? איך אתה רוצה את החינוך של הילדים? מה חשוב לך שיהיה? מאוד מהריח, דברים, ערכים, value. מדברים והם פחות או יותר כזה, רגע, כמו איזה, זה נשמע קר, אבל איזה ביזנס פלן כזה? לגמרי. איזה ביזנס פלן. לגמרי, חובה. יכול חובה. להיות שלא מתאים, אני לא רואה את הזה שלי, אוקיי, סבבה. יש דברים שאפשר, כמו שאתה אומרת, לגשר עליהם וזה, הכל טוב. מידות, סתם דוגמה. אז אני יודע שיש הדרכות של זה, בוא נראה, הוא פזרן מדי, הוא קמצן מדי, אז אותו דבר האישה עושה על הגבר, הוא עושה עליה, היא טובה, היא מסתכלת, היא רואה פה איזה הומלס, היא נותנת לו. זאת אומרת, זה הקומה השלישית של להסתכל רגע, הערכים של הבן אדם, המידות של הבן אדם, ההנהגות שיש לבן אדם, המוסר שיש לבן אדם. אתה צריך את הקומה השלישית, את הקומה הראשונה. בול, זה מה שרציתי להגיד לך. השנייה תבוא, כי אחרי 5 שנים, יהיה איזה משבר, נגיד כלכלי, או איזה משהו כזה. והרגש הוא כזה, ככה, רולר קוסטר, זה רכבת הרים. אתה לא יכול להישען על זה, אבל אם יש לך את השלישית ואת הראשונה, סוליד, זאת אומרת, בנקר חזקות, זה בסוף... זה יתאים את עצמו. משחרר. כן, כזה הוא מיילד, הוא בוחק לזה, למה לא פה? וואי. למה לא בפודקאסט? מצטערת. לא, בדרך, אני לא מכניס אותו. תגיד לו שזהו או הפודקאסט. כן. לא, בכלל, שהבאתי את השטיח ואת כל הסטאפ הזה, היה לי שערות על המיקרופון, אמרתי, אין סיכוי. ואז הבאתי את הדבר הזה, שזה יחסום. בשטיח אתה מוציא לפודקאסט רות? לא, מה פתאום? הוא תמיד כאן. יש לי 2 סלונים כזה, ראית שמה, ויש את זה, וזה כזה משרד אולפן. ממש אהבתי. ברוכה הבאה. תודה רבה, מה שלומך? אני וקנין. כן. איזה כיף. אורי אולמן. איזה קישורית מעניינת שכאילו דרך אחיך, שאני בכלל דיברתי איתה, אמרתי, אני אבנה איזה גאנט כזה, אני אהיה מסודר, יש קטע כאילו לעשות את זה כל שבוע, מינימום, פודקאסט 1, 2, ואתה יודע, אז אתה רוצה כאילו להסתכל קדימה חודש, לסגור כבר 4 חבר'ה, ויאללה, ולהתחיל. ואני מדבר עם מנדי, כי מנדי גם יש לו סיפור מעניין. כן, מנדי מאוד. אנחנו פועלים כל יום ביחד, אני מכיר אותו כבר איזה 3 שנים. וכל הסיפור על איסלה, ובכלל, אתה יודע, שליח חב"ד וזה, והביטחון שיש לו הוא כזה... משהו מיוחד, באמת. כן. באמת משהו מיוחד. זכות להיות עוד אחותו, ממש. כן. אני בכורה ל10. יואו. כן. אז את הכי גדולה? אני הכי גדולה. ומנדי איפה הוא בטבלה? מנדי, רגע, תן לי לחשוב שנייה. אתה עורך את זה, נכון? לא, זה אנחנו, כן, אין אותנטי מקסימום. מנדי, למי שלא יודע, זה רב פה של בית משיח, זה איזה מוסד כזה של חב"ד. כן. והקים מקווה, אנחנו גם נארח אותו בעזרת השם וזה, אבל כן, יש לו סיפור מדהים. אחותו, ככה הכרנו. נכון. מנדי רביעי. רביעי. מהסוף? לא, מההתחלה השנייה, או רביעי או חמישי. 10, משהו כזה. כן, אני צריכה שנייה להיות מרוכזת בשביל לדעת, אבל רביעי או חמישי.
יש לי אחות שהיא יותר קטנה מהבת שלי. מה את אומרת? זאת אומרת, אמא שלי ילדה אחריי, כמה שבועות אחריי, את הבת שלי. כן, את הבת שלה, אחרי שאני ילדתי את הבת הבכורה שלי. זה משהו שקורה באהלן אהלן במגזר החרדי? לא, נכון? זה לא כל כך נפוץ. זה די נדיר גם שם. כן, זה לא כל כך נפוץ. בסוף נשים גם רוצות להיות פנויות לנכדים שלהם, כאילו לגדל את הנכדים כמו שצריך וזה. זה קורה פה ושם. ויש בזה משהו יפה גם, מאוד. אבל זה לא מאוד נפוץ. וטוב שזה לא מאוד נפוץ. וואו. בוא'נה, אז את ואימא שלך כאילו בהיריון כן, היינו בהיריון ביחד, ילדתי, אחרי 3 שבועות היא ילדה. יואו. כן. איזה הזיה. כן. איך זה? האמת היא שאני אפילו לא זוכרת להגיד איך חוויתי את זה. זה היה כל כך מזמן, והייתי כל כך עסוקה בללדת ולגדל את הילדה הקטנה שרק קיבלתי לעולם, ואני ממש לא זוכרת את החוויה. אני כן זוכרת שהיא הייתה הרבה בשבילי שם. אמא שלך? כן. עם הלידה שלה? עם הלידה שלה. וואו. היא הייתה מאוד בשבילי. היא וואו. תלכה לי את הילדה עוד שהיא הייתה בהיריון. וואו. אחר כך שהיא גידלה את שלה ותוך כדי עזרה לי לגדל את שלי. וואו. מאוד מאוד הייתה שם. אבל אני יודעת גם להגיד שזה היה מאוד קשה. בטח. בשבילה. בטח. אני הייתי כמו בבועה משל עצמי, לא הרגשתי הרבה. למרות שהיא אחרי בטח 9 היא כדרר כן. כן ולא, כי כבר הגיל עושה את שלו. נכון. לא, אבל ללדת כל בגיל אחד זה 20 עולם, זה לגמרי. וללדת בגיל 20 וללדת בגיל 40 זה 2 עולמות שונים. אני ילדתי בגיל 20, בתחילת שנות ה-20, שלישייה ראשונה, ושלישייה שנייה מגיל 30 ומעלה, וזה היה נראה אחרת לגמרי. ההריונות. ה-30. כן. אז אני יכולה לתאר לעצמי מה קורה. כן. יכולה לתאר לעצמי מה קורה אחרי גיל 30. כאילו אחרי גיל 40 זה... הגוף הוא כבר, הוא לא בשנות ה-20 שלו, של ללדת. לסחוב, ללדת, לגדל, זה הכל ביחד, זה כל החבילה. כן. הרבה סבלנות. כמה ילדים יש לך? לי יש 6 שיהיו בריאים. 6. 5. כן. בסדר, אז אני מניח, אני רוצה גם שהבנות 20, 25 יתבאסו עכשיו, או ה-35 יתבאסו עכשיו. אני חושבת שאם הם ילדות בגיל 30, אין להם למה להשוות, זה בסדר. זהו. אחד ושתיים הם גם לא היו אחרי איזה רביעייה. נכון, בדיוק. זה לידה ראשונה, בדיוק. כן, הם פרש. בדיוק, זה לידה ראשונה, זה אחרת. כן. כשזה בא אחרי הרביעייה, אז עוד 3 בבית, ואתה בגיל 30 מכניסים עוד ילד, כן. זה מורכב ויפה ומדהים והכל ביחד. זה כל המכלול ביחד. זה מהמם. 6 ילדים. כן, שיהיו בריאים. יש לי 2 קבוצות, קבוצה של מתבגרים. אחר כך יש לי הפרש של 6 שנים. כן, לא חילקתי. הקדוש ברוך הוא חילק לי. היה לי איזה עניין רפואי ולא יכולתי ללדת. לא יכולתי ללדת. לא היה, כאילו ביקשו שאני רגע יעצור שנייה עד שיבררו בדיוק מה קורה וזה. והשנייה הזאת הייתה 6 שנים. וואו. ואחרי 6 שנים הבאתי... עוד קבוצה. עוד קבוצה, כן. וכשאנחנו מדברים על קבוצות, זה לא איזה תאומים שלישיות, זה 1 כן, ואז 2 אחר כך, שנה כזה. כן, כאילו מאוד צפופים. מה הכי קטן, מה הכי גדול? עכשיו בת 4. בת 4 הכי קטנה? היא באה איתך? לא. לא, כולם. אני רק עם הגדולים כאן. עם הקבוצה של הגדולים. כן. שזה מה הכי גדול? בת 20. ואת בת כמה? בת 41. אשכרה, נראית בת 30. תודה. 20, וואי, יש לך ילדה בת 20, איזה מטורף זה. כן. ברוך השם. ברוך השם, תודה להשם. את היה בבית, איך היה הקדוש ברוך הוא? מאוד נוכח. אבא שלי וגם אמא שלי, כל הזמן סביב חסדים. אמא שלי יש לה היום עסק של פאות, שהיא יצרנית פאות. יש שם חסד ברמה מאוד גבוהה, מאוד מאוד גבוהה, לאנשים שלא מרגישות טוב, לאלמנות, לקלות יתומות, חסד ברמה מאוד גבוהה. גדלנו על לראות את הזולת, על חסד, על מצוות מאוד בהידור, מאוד מאוד בהידור. שאתם חב"ד, אתם בית של חב"ד. כן, בית של חב"ד, שהורים שאפשר לקרוא להם בעלי תשובה. אז זה קצת קיצון. למה אפשר לקרוא? כי הם באו מבתים מסורתיים, לא לגמרי חילונים, מסורתיים, וכל אחד התקרב לחב"ד, דרך שליח חב"ד המקומי שהיה בעיר שלו, אמא שלי מחבל תענך, והיה שם שליח של חב"ד, שהיה שם בית ספר של חב"ד, סבא שלי שלח אותה ללמוד שם,
ואבא שלי דרך שליח חב"ד בנתניה. אשכרה. ואז שידחו ביניהם. אשכרה. כן. אז הם לא באו מבתים חילונים לגמרי, מסורתיים, ומשם כל אחד עשה את הדרך שלו. אז תמיד בעלי תשובה, אם הם לא מודרכים טוב, ואין מישהו שמחזיק אותם בצורה קצת מיושבת, תמיד בעלי תשובה, אם הם לא מודרכים טוב, ואין מישהו שמחזיק אותם בצורה קצת מיושבת, הם יכולים ללכת לקיצון מאוד לא בריא. מאוד מאוד לא בריא. תסבירי. קודם כל, מה זה קיצון לא בריא, ומה זה הדרכה נכונה? יש הרי את המצוות, אוקיי? יש לנו את המצוות, יש לנו את ההלכה, יש גדרים אדומים שאסור לעבור אותם, לא משנה מה. על המצוות האלה יש החמרות, יש מנהגים, יש דברים שהביאו כל אחד מהארצות שלו ומהזה שלו, כן? אנחנו סורת כזה, כן. אנחנו בסוף כור היתוך בארץ, של כל מיני מגדרים ומגזרים ועדות. כן. וכשבעצם לוקחים את ההלכה, עכשיו אני לא מזלזלת במנהגים ובהחמרות, זה חשוב מאוד מאוד מאוד, אבל אדם צריך לדעת מה ההלכה, מה ההחמרה, מה המנהג, ומשם הוא בונה את עצמו. והוא מחליט מה הוא רוצה, אני אתן לך דוגמה, אוקיי? בשביל שתבין קצת יותר. אתה יודע שאני עוסקת בייעוץ מיני למגזר החרדי. בתוך התחום של המיניות יש הרבה מאוד הגדרות והחמרות ומנהגים. כשבחורה הולכת ללמוד הדרכת קלה אצל מישהי חרדית, רבנית נגיד, היא מציירת לה את כל כל מה שהיא מלמדת אותה, היא מלמדת אותה כהלכה. עכשיו אותה בחורה, כשאולי נתקלת בקשיים, כשאולי לא מצליחה לשמור את זה כמו שצריך, כשאולי פתאום בעלה מביא צדדים אחרים, אוקיי? יש כל מיני סיטואציות. היא בעצם, אם היא עוברת על החמרה או מנהג, היא חושבת שהיא עברה על הלכה. והרבה פעמים כשאנשים עוברים על ההלכה, הם אומרים כבר עברתי על ההלכה. הם גם ככה מתנדנדים, אז הם בוחרים לזרוק הכל. כשבן אדם יודע שיש מדרג, והוא אומר, אוקיי, אולי במנהג אני לא מצליח לעמוד כמו שצריך. אבל יש קו אדום של ההלכה שאת זה אני לא חוצה. כן. את זה לא משנה מה יהיה, אני לא חוצה. אז הנפש יכולה לעשות את המדרג ואת הבחירה בתוך העולם הזה של מנהגים, הלכות החמרות. אתה מצליח להבין מה מדבר? כן, כן, כן. הבייס שזה ההלכה. ואחר כך יש, כמו שאת אומרת, מנהגים, מסורת, החמרות. כן. ואת אומרת שחשוב קודם כל לדעת ההלכה, רגע מה הבייס, ואז משם... בדיוק. צריך לדעת מה ההלכה, מה החמרה, מה המנהג. כי אם אנחנו, עכשיו, עוד פעם, אני לא מזלזלת במנהגים והחמרות, זה אחד הדברים החשובים ביותר. אבל אנשים שמתקשים, הם לפחות צריכים לדעת מה ההלכה, איזה גבול אני לא חוצה. כן. את המנהג אני יכול לעגל פינה, את ההחמרה אני יכול לעגל פינה. הלכה, אני לא חוצה גבול. וברגע שבן אדם יודע את זה, הוא פחות מלכה את עצמו, הוא פחות זורק את הדעת, אם הוא נמצא ברגעים של קושי, הוא אומר, יאללה, גם ככה אני לא עומד בזה, אז כבר אני אזרוק הכל. לא עברת על ההלכה, הכל בסדר, הגלת, פינה של החמרה. כן. וגם אם אתה עובר על ההלכה, אפשר לעשות תשובה. לגמרי. וידוי, חרטה, קבלה לתת. לגמרי, אבל הרבה פעמים זה... כן, לא אצל כולם זה עובד. אני מבין מה את אומרת, כן, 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 כן. וזה אני חושב שהיום מאוד מאוד חשוב, קודם כל את האמונה, זה מצידי, מבחינתי, ההלכה הראשונה. לגמרי. אמונה. לגמרי. אמונה, ביטחון, יש בורא לעולם. ממלא כל עלמין, בעל התניא אומר, כן. כאילו רק ההתבוננות הזה, יש בורא לעולם. יש מישהו שמנהל פה את העניינים, והוא טוב ומטיב, זה דבר, והוא אוהב אותי, לא משנה מה, ברור, אני רוצה להיות ילד טוב. נכון. אבל, אז אני אעשה, אז במיוחד בעלי תשובה, אני אספר לך את זה מהמקום שלי, שאני הולך בדרך הזאת, לא בעל תשובה, אני רחוק משם, אבל אני הוא כל יום בעלי תשובה. חוזר, כן, חוזר, שב לעצמי כל יום עוד קצת, ואני מאוד מתחבר למה שאת אומרת מהבחינה הזאת של, אף פעם לא הייתי במיינדסט הזה של לא, אז או הכל או כלום כזה, לא, כי אני מכיר כבר את עצמי, אני מכיר גם שאני
ברוך השם, הגעתי, נקרא לזה, לחזרה בתשובה, שכבר הכרתי צד מאוד גדול בעצמי, וגם צדדים לא טובים, כמו קיצוני. כאילו, אם אני עושה משהו, אז אתה יודע. עד הסוף. אז הטוב. ופה אמרתי, רגע. זה לא איזה ללמוד פסנתר. נכון. זה כאילו, זה רציני. וכולם אומרים דווקא, אתה יודע, התהפך הקערה, דווקא אם אתה הולך הכי קיצון, יכול להתהפך הקערה הכי מהר. זאת אומרת, יצר הרע והנפש הבאמת כאילו יכולה, בוא, נשמה, תגזים עד שאני מקבע אותך, ואז אני הופכת את הקערה, אתה לא עושה כלום, ושאלה וזה. עניינתי גם איך אנשים חוזרים בשאלה, אחרי שנים של תשובה. אתה יודע שאני תמיד אמרתי, שאם אי פעם אני אעשה דוקטורט, זה על הסיפור הזה, כאילו, מה קורה להם בנפש, המעבר בין שאלה לתשובה לשאלה לתשובה. כן. נורא עניין אותי. מה קורה שם בנפש? כי הרי ברור, לי בכל אופן מהעיניים שלי, שזה איזשהו מעברים נפשיים. כי אם בן אדם מוצא את עצמו במקום מסוים וטוב לו והוא מצליח, משהו, זה יושב על משהו בטוח. תמיד נורא עניין אותי העולם הזה של המעברים האלה. כן. מעניין. נקודה מאוד מעניינת. היה, שוב, בלי שמות, אבל אני זוכר מישהו שעוד לפני שחזרתי בתשובה לדעת, מאוד התעניינתי המון שנים בקבלה. אין כמו הקבלה. כן. היום אתה יודעת, היום אני הרבה יותר רגוע, כאילו, לא עכשיו ספר יצירה וכאלה. וכן הייתי שם, וכן אני יכול להגיד לך שאני מבין היום מאוד למה אומרים גיל 40 וזה, למרות שאני, דיברתי עם הרבה רבנים, ומאוד, שוב, כמו שאת אומרת, בהדרכה נכונה ובסיס נכון, כמו שיש פרדס, פשוט רמז דרוש וסוד, אז יש גם נשמות היום, שדיברתי עם הרבה רבנים, שאומרת, שמע, אני לא יודע אם רוב הנשמות, אבל יש נשמות היום שהן מאוד מתחברות לסוד. נכון. הפשט לא כזה מדבר עליהם. נכון. ואם החיבור שלך הוא דרך הסוד ודרך העומק, ודרך זה שיוסף זה כוח בנפש, ומשה זה כוח כזה, ואברהם זה החסד, וזה הצדדים שלך, ואיך אתה יוצר את האמצע, אז החיבור שלך הוא מגיע ממקום יותר נכון, כי זה הנשמה שלך, זה כאילו התדר של הנשמה שלך. אבל אני יכול להגיד לך גם על זה, אתה יודעת, שהיה לי תקופה שהייתי חזק בקבלה, כאילו, תלמוד 10 הספירות, וספר יצירה, ונכנסתי, ולא עשה לי טוב. כן. זה היה יותר מדי, אמרתי, וואו, היה לי מכונת כביסה, כאילו, אני אומר, על גבול כאילו דיכאון. בטח. עצרתי, וברוך השם, כמו שאת אומרת, אני חושב הצלחת להתאזן. כן, כן. והיום פשט, ופתאום מעניין אותי חומש, וללמוד את הפרשות, וללמוד את רש"י. אני חושבת שבאמת אי אפשר לקפוץ לשם, בלי רגע לעבור שנייה את המדרג של פשט, וללכת רש"י, כל הדברים האלה. נכון. אי אפשר, בתחום שלי, אני קודם כל את כל הייעוץ הזוגי שלי, למדתי על בסיס ספר יצירה. וואלה. כן. מי מלמד, קודם כל, בואי תציגי, דוקטור דניאל. מה את עושה, אוקיי. מעניינתי גם הסיפור איך הגעת לזה, ואיך מסתכלים על זה, כי ראיתי היום כמה סרטונים עלייך באינסטגרם, והיה איזה סרטון אחד שאת אומרת שמה, הלכתי על זה, ואני עושה את זה, ועשיתי את זה, ואני הולכת לעשות משהו שהוא כאילו לא כזה טריוויאלי. נכון. אז מאיפה הגיע? היום אני יודעת להגיד שהיו הרבה איתותים כבר כשהייתי צעירה. כמו לדוגמה, שהייתה לבעלי דודה, שהיה לה מאוד מאוד קשה העניין של המקווה. לא הייתה שמחה ללכת למקווה, להיות עם בעלה, לא היה לה כיף. אני הייתי אז בחורה בת 21 בערך, משהו כזה נורא צעירה, ואחרי כמה שנים, היא אמרה לי, את יודעת, רגע שנייה, והיא שיתפה אותי, שלא לא כיף ללכת, והיא שונאת את היום הזה, שונאת. ואני אפילו לא זוכרת מה אמרתי לה, אני זוכרת שדיברתי איתה, החלפתי איתה כמה מילים, אמרתי לה, ואחרי כמה שנים היא אמרה לי, את יודעת, בזכותך אני הולכת למקווה בשמחה. וואלה. עכשיו, אני אפילו לא זכרתי מה אמרתי לה, לא זכרתי כלום. אבל היום אני יודעת להגיד שהיה שם ניצוצות כבר של היכולת הזאת להשפיע בתחום הזה. של המיניות, של הטהרה, טהרת המשפחה, בכלל של הזוגיות. זו דוגמה אחת קטנה מכל מיני אבני דרך.
אחרי זה עבדתי עם נוער נושר, עם נערות נושרות, נוער גם בנים גם בנות, אבל אני הייתי אחראית בלהכין את הנערות לנישואים. מה זה נושר? נוער בסיכון, שכאילו נשר מהרבה בתי ספר, לא יסתדר, אז יש להם בתי ספר מיוחדים, שמאגדים אותם. יש שם סיפורים של סמים, הן מסתובבות הרבה עם כל מיני גברים. זה עוזר המקומות האלה? זה נשמע כאילו להביא את כל הבלגן למקום אחד, נהיה עוד יותר בלגן, לא? אם נותנים להם חום ואהבה ויודעים איך לעשות את זה, זה מאוד עוזר, כן. צריך... וידעו? חלק מהצוות ידע וחלק לא. כן. תלוי. כן. אז חלק מהתפקידים שלי היו להכין את הנערות האלה לנישואים. כשהייתי נכנסת לכיתה, ומלמדת אותם, ורואה איך העיניים שלהם זורחות, ואיך הן נפתחות בפניי, ואיך התודעה שלהם משתנה בהתאם למה שאני אומרת, אמרתי, וואו, אני כל כך פרחתי, שאמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות, פשוט זה מה שאני רוצה לעשות. ואמרתי, טוב, אני אתחיל מללמוד הדרכת קלות. אתחיל מללמוד הדרכת קלות, ואם אני ארצה, אני אקדם את זה לאחר כך לעזור להם, שיהיה לי כלים לעזור להם בהמשך. התקשרתי למקום שרציתי ללמוד הדרכת קלות, אמרו לי, לא, כבר אין וזה, אבל בואי תלמדי ייעוץ מיני. אותה מזכירה, אין לה מושג אפילו כמה היא שינתה לי את החיים. וואו. לא, אמרתי לה, תקשיבי. איפה המקום הזה? בירושלים. אוקיי. זה מקום של דתי-לאומי. אוקיי. אוקיי, לא חרדי. דתי-לאומי, מקום של... מכללה כזה? מכללה, כן, מכון כזה. מכון... תעודה, כאילו, איך זה עובד? כן, מקבלים תעודה, הכל. וכאילו היא אמרה לי, בואי תלמדי את זה. כאילו, אם את רוצה גם ככה בהמשך ללמוד, שיהיה לך כלים לעזור להם, אם תקלו בקשיים. תלמדי קודם את זה, מה זה משנה הסדר? היא אומרת לי. חשבתי את זה, אמרתי, מה זה משנה הסדר באמת? והתחלתי ללמוד את זה. ואחר כך, כמובן שישבתי, אמרתי לבעלי, איך אני מתחילה? מה חני וקנין יועצת, מה אני כותבת? זה אחרי שסיימת את הקורס? שסיימתי. ואז המקום הזה, הלא שלם, מתחיל לפמפם בך ולהגיד לך, לא, תלמד עוד קורס, תהיה יותר טוב. רק כשתחלתי, אז למדתי גם הדרכת קלות, עשיתי את ההשלמה של הדרכת קלות, ואחר כך עשיתי את ההשלמה של ייעוץ זוגי, ותוך כדי התחלתי לעשות סדנאות על אינטימיות בקדושה. מה זה כל האינטימיות? הצד הקדוש של האינטימיות. החיבור העמוק, אור השם שנמצא שם. אני מת לשמוע על זה. כן, זה מדהים. וזה אף ורץ ברמות שכאילו, זה תפס תאוצה מטורפת. אמרתי לעצמי, לא אמרתי לעצמי. איך עשית את זה בעצם? כאילו, את מסיימת קורסים, את תוך כדי עובדת בבית ספר. בנושרים. כן. ואז, שמצחיק, הנושרים הזה. כן. מצאנו להם שם. נושרים, כן. כן. אוקיי, אז את עובדת תוך כדי, אוקיי, כבר סיימת, לא מספיק, כן מספיק, זהו, סיימת כבר את הקורס של כבר זוגיות, עניינים, זה, קלות, ואת אומרת לזה, כן, זהרי. וואי, אוקיי. מה? זה, וואי, זה מתהפך. כן, בדיוק. זה, כן. היית בזה, בפנימיה של... אני יכול לקום רגע, אני אעשה את זה רגע? כן, נראה לי נעזור לך. כן, אתה רואה. אתה רואה למה אין לי אולפן ואני צריכה לשלם לאחרים כשאני הולכת. אוקיי. אז שנייה, אני יכולה עכשיו להזיז את זה? אוקיי, בסדר. כן. אוקיי, אם שומעים פה, אז הכל טוב. במקום להגיד לו בוא, תגידי לו בוא מכאן. בוא, הבנתי. אוקיי. אז את אומרת, את לומדת את הדברים האלה, ואז את עם הנושרים, ואז את אומרת, טוב, אני אפתח בסייד ג'וב כזה, בצד, אני אפתח איזה קורס כזה, אני אתחיל לפרסם את עצמי באינטרנט. אני אגיד לך. התקשרתי, זה מצחיק, איך הקדוש ברוך הוא מוליך את הדברים. התקשרתי למישהי שככה היא מנטורית למדריכות קלה, ואמרתי לה, אני רוצה להתחיל, וחברה שלי אמרה לי שאת מנטורית, אולי תתני לי כמה טיפים, והיא, מה זה פיצצה אותי? לקחה מחט, בום. לא, וזה, לא למדת מספיק, ואת צריכה ללמוד עוד, וזה, ואולי תתחילי מקלות מסכנות, וכל מיני כאילו. מה את אומרת? פינצ'רה אותי. וואו. אבל היא עשתה משהו אחד.
היא אמרה לי, מתוך מקום כזה של אולי באמת רצון טוב, את מוזמנת אליי. לבוא, אני אראה לך איפה אני מלמדת את הקלות. התכוונה, לא התכוונה, אני אמרתי, אני לוקחת את זה בשתי ידיים. התקשרתי אליה, אמרתי לה, תקשיבי, הזמנת אותי, אני רוצה לבוא. אמרה לי, ביום רביעי, בין 3 ל-4, הכניסה אותי לכזה, מקום כזה שאני לא... זה. פיניתי את הזמן, הגעתי. אני בא. כן, אני בא. אין בעיה. כן. בכלל למשפחת דיין, רגע, בעוף רגע, כן. נשמע שאומרים להם משהו שהוא לא יכול לעשות. כן, אז הקוף יוצא, כן. אז היא עשתה עבודה טובה. עשתה עבודה לא טובה. במודע או כן במודע. כן. אוקיי. ואז ישבתי איתה סתם, הסתכלתי על המקום שלה, לא היה מאוד מעניין וזה, אבל שאלתי אותה איך התחלת. אז היא אמרה לי, התחלתי לעשות שיעורים בטהרת המשפחה, את ההלכות. כי לא, הרגשתי שאני לא מספיק טובה ברגשי. אמרתי לה, וואו, אני מצוינת ברגשי. אני כאילו, זה הכוח שלי. לקחת אישה במצב רגשי מסוים, ולהפוך אותה למצב רגשי אחר. הייתי רואה בנוער שאני לוקחת את התלמידים שלי, באמת מתנה מהקדוש ברוך הוא, לא שלי. בלב. מה שהקדוש ברוך הוא הביא. והיא אמרה, כן, יפה, וזה. חזרתי הביתה, אמרתי, היא הלכה לשיעורים, העבירה הלכות, אני אעביר רגשי. פניתי לאיזה מישהי שאני יודעת שיש להם שיעור קבוע, אמרתי לה, רוצה שאני אעביר לכם סדנה על כל האינטימיות בקדושה וזה? עפה על זה. סגרתי איתה על מחיר סמלי ושתעשה פרסום באינסטגרם, ומשם זה פשוט רץ. אשכרה. הייתה עוד מישהי עם הרבה מאוד עוקבים שפניתי אליה סתם. איך בנית את ההרצאה? אתה לא תאמין, קודם כל סגרתי, זה הכי טוב. ואז בניתי הרצאה. לקפוץ. קפצתי, אמרתי לה, מתי זה? זה היה יום שני, אמרה לי יום שני הבא, בשבוע הזה פשוט ישבתי כל ערב, כתבתי עוד כמה קטעים, והעברתי הרצאה, והם נהנו ברמות, וואו, ואז זה התגלגל. זה נקודה שאני, כאילו, אני חייב להתעכב עליה, כי הדבר הזה של לקפוץ למים, בלי לחשוב יותר, אתה יודעת, יש מזמן היה לי איזה שיעור, ודיברנו על, בחובת הלוות בהקדמה, של רבנו בחיי, אז הוא אומר, מן הזהירות, שלא ירבה להיזהר. כן. זאת אומרת, חלק, נכון, זה מאוד חשוב ללכת ולעשות, בן אדם רוצה לקנות דירה, סבבה, תלך, תעשה את כמו שצריך, תחשוב. כן, אז תפסיק להיזהר יותר מדי. אנשים 30 שנה מחכים עד לעשות את הרגע הזה, אין מושלם. ואני מחבר את זה גם עם הרמח"ל, במסילת ישרים, הוא רושם, המחשבה קשה מהמעשה. כן. המשפט הזה מהדהד לי בשבועיים האחרונים, כל יום, שכל פעם אתה בסוף עושה את השיחה, או לא משנה, משהו שאתה צריך לבצע, איזו משימה שאתה צריך לבצע, ואתה מריץ כאלה סרטים בראש, ופתאום אתה, אוקיי, זהו, זה כאילו, זה מה שזה, זה, בוא'נה, כאילו, רק המחשבה על זה, והאכילת רס שהיה לי, זה מטורף. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא לא שואל אותך. אתה יודע, אני סיימתי את הסדנאות, התחילו נשים להתקשר, רוצות עזרה במיניות. מרחתי אותם, אין לי מקום, אין לי קליניקה, מה אני עושה בכלל? כאילו, מספרת להם סיפורים, השבוע לא, השבוע הבא כן. מה עשית אז? פשוט קפצתי למים, מצאתי איזה מקום שמזכיר קליניקה לפי שעות. מדהים. וקיבלתי, והשינוי שהם חוו, פשוט מילא אותי באנרגיה להמשיך, ואז עוד נשים ועוד נשים. כשאת אומרת נשים, זה כמה ביחד, ואת עושה להם איזשהו, כאילו תשבו על איזה ספה, ואני מדברת, או שזה אחד על אחד? לא, זה סדנה. אני מדברת על אחת. נשים שבאות ופותחות את המצבים הכי אינטימיים שלהם. ושאת אומרת, קליניקה זה 2 כיסאות, יושבים, כוס קפה, ומדברות. גם אין כוס קפה, יש מים. כוס מים. זה לא פינוק כמו כאן, כן. קפה הם יתחילו... כן. יוציא אותה מאיזון, כן. אוקיי, אז ואת מדברת איתה, והיא בעצם עומדת להתחתן אחרי... לא, אישה נשואה. שיש לה פשוט קשיים באינטימיות. הבנתי, אוקיי, אז זה לא הדרכת קלה, זה משהו אחר. זה מה שאני אומרת, שהקדוש ברוך הוא לא שואל אותך, הוא פשוט הזיז את הדרכת קלה לצד, ואמר לי, גברת וקנין, את צריכה לעזור לנשים באינטימיות. אפילו שאת חרדית, אפילו שלא מדברים על זה, אני פשוט לא שואל אותך. הוא פשוט הביא לי את זה, ופשוט לא היה לי ברירה. אחר כך, בהמשך, הצטרפו הקלות. היום אני עושה גם הדרכות קלה. אבל זה היה בהמשך, קודם כל, זה היה זה, לא שאל אותי בכלל. הוא פשוט כאילו, הלביש את זה עליי. איך הולך דבר כזה? כאילו,
אני כאילו מדמיין את זה כמו פסיכולוג כזה, ואיזה סשנים, והיא מדברת על מה היא חובה, נכון. הרי איתו את לא עושה את זה. גם איתו. גם איתו. כן, ולפעמים שניהם ביחד? בדרך כלל זה, רוב הנשים בוחרות להתחיל לבד. כן. ואז אני מצרפת את הבעל. ביחד? כן. ולפעמים גם בנפרד רק איתו? כן. כן, שזה חשוב. כן. ושם יוצאות סודות. כן. יוצאים סודות. כן. שאתה אומר דווקא לדבר איתו זה כן, כן. כי הרבה פעמים שהם יושבים יחד הם מחשבנים. כי אז היא תבוא הביתה. או הוא יבוא, למה אמרת ככה? לא חשבתי ככה, לא ידעתי שככה. אז הרבה פעמים יש כן חשבונים שהם יושבים יחד. לא הרבה פעמים, כל הזמן אני עושה הכנה. אני שואלת אותם אם אפשר להגיד הכל, אם זה בסדר להגיד הכל. זוגות שאני יודעת שיש להם נטייה לריב, אז אני עושה איתם איזשהו הסכם שלא מדברים על מה שהיה כאן. בפעם הבאה אנחנו חוזרים וממשיכים. כי אז זה עצוב ושוב, זה שיגעון. וואו. ואת מרגישה שזה הייעוד? אני מרגישה מאוד טוב. אני מרגישה במקום. הייעוד בחר בך. כן, אני מרגישה במקום. כן. עכשיו, כל השנים שעבדתי עם הנוער, ידעתי שזה רק אבן דרך. ידעתי שאני לא ממצא את עצמי שם. אבל זה היה לי נוח, גידלתי ילדים. חזרתי מוקדם הביתה, חופשים. איך אני אגיד? ניצלתי את מערכת החינוך. טוב. כן. לטובתי. כן. בשביל לגדל את הילדים שלי. איפה אתם גרים בכל הזמן הזה? בכפר חב"ד. היינו גרים לפני זה במיימי. וואלה, היית גר במיימי? כן. וואלה. ונטורה כזה? נורת מיימי ביץ'. אוקיי, מגניב. איך הגעתם לשם? עוד פעם, היינו זוג מאוד צעירון ממש. נסענו לפתוח בית חב"ד. וואלה. כן, בדסטין, פנסקולה, אתה יודע איפה זה? זה 12 שעות ממיימי. והלכנו עם הרבה אמביציה טובה ורצון טוב. אז היית ממש חב"דניקית, כאילו... כן. ובעלך כזה, יאללה, בוא נהיה שלוחים, כן, וזה, מאוד. כאילו, בן דירוחמה כזה, יאללה, בוא... כן, מאוד. מאוד. ובעצם, הדברים קצת הסתבכו מול שליח אחר, וקצת פוליטיקה ועניינים. ואז לא נשארה לנו ברירה, אלא לגור במיימי, ולעשות את הנסיעה כל פעם. שזה 12 שעות. וואו. זה היה בעיקר בחגים, חגים מרכזיים. ראש השנה היינו נשארים שם כל החודש. אחר כך זה היה פורים, פסח, כל מיני חגים כאלה, וגם בעלי היה נוסע גם באמצע. הם בנו שם בית כנסת מאוד מאוד יפה. ממש ב10 אצבעות, הקהילה באה, בנתה, עשתה, זה דפק, זה מדהים. כמה יהודים יש שם? לא הרבה. ישראלים בעיקר, לא הרבה. אבל הם היו צריכים, מישהו. הם כבר היו, זה היה מצב שהם כבר נשואים לגויות, וממש מצב לא טוב. ואז גרנו מה אתם עושים בזמן הזה? כאילו עבודה, חיים, שכירות? בעלי עבד. אני גם עבדתי. וזה ויזת, כאילו, זה בהתחלה היה ויזת רביי. אוקיי. ואז גם זה הסתבך לנו, הוויזת רביי. אז עברנו לוויזה אחרת. ואז כשהגענו לארץ, הם אמרו לנו, איזה פרוסס עקום עשיתם, לא רוצים לתת לכם לחזור. והקדוש ברוך הוא תקע אותנו כאן. לא כאן, בארץ. כן, בכוח. היה מאוד קשה. זה היה להתחיל מאפס עוד פעם. זה היה קשה. כמה ילדים אתם בסיטואציה הזאת? 3 ילדים. אז זה היה לפני הנוער הנושר. כן, ואז שם התחלתי לעבוד עם נוער נושר וזה, וכל הדברים האלה, אבל זה היה עוד פעם להתחיל מאפס. וואו. היה קשה מאוד. זה היה לעבור תהליך השלמה של המצב. כן. אז אני השלמתי מאוד מהר. בום טרח השלמתי, תוך יומיים מצאתי עבודה. שהיום אני יודעת להגיד, מהעיניים מקצועיות, כמה זה רגע מטורף להשלים, לא להילחם במציאות. כי כשאתה נלחם במציאות, אתה מייצר סבל, זה דברים שאתה לא יכול לשנות. נכון.
הרבה פעמים אני עובדת עם זוגות רק על זה, או עם אישה רק על זה. זה המציאות שלך, אין לך איך להילחם. נכון. תקבלי את זה, פשוט לקבל את זה. נכון. בעל הסולם קורא לזה לחבק. נכון. לחבק את המציאות. כן. כל פעם שאתה דוחף אותה, כן, זה... אין לך מה לדחוף, לא יעזור לך. לא יעזור לך. לא יעזור לך. תשתדל, כן, תן את המקסימום, אבל תחבק את המצב. בדיוק. כי כמו שאתה אומרת, זה סבל לשווא. זה סבל. זה מייצר סבל. זה מה שמייצר לאדם את הסבל. בדיוק, זה הסבל עצמו. ברגע שתקבל את זה קודם, ואז תנוע תוך כדי המציאות, הדברים יראו אחרת, תהיה זרימה. אז אני לא יודעת מאיפה היה לי את הכוחות, פשוט לקבל את המציאות, ותוך יומיים כבר יצאתי לעבוד, תוך כדי מצאנו בית, לבעלי היה קצת יותר קשה, אבל בסוף היה צריך לקבל את זה. לא הייתה ברירה. איך, מעניין אותי, עולה לי שאלה של איך את מביאה את מה של, כאילו, אומרים לפעמים סנדלר הולך יחף. כן. מרגישה את זה על עצמך? לא. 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 כאילו, את מיישמת באמת את הדברים, או שאת אומרת, וואלה, זה כבר, כאילו, לא, זוגיות אם אתה לא משקיע, שום דבר לא קורה, זה מתמוסס. אבל ההשקעה זה מהכלים שלמדת? או שהם נתנו עוד לארגז כלים, נגיד את זה ככה? מבינה את השאלה שלי? כן. זה בעיקר הקשיים שאני עברתי. כאילו הייעוץ וזה שעשיתי והכל, זה כאילו היה בסדר בשביל התעודה. אבל אנחנו עברנו הרבה מאוד. את ובעלך. כן, זאת אומרת, כל פעם להתחיל מאפס, אתה צריך להחזיק בשיניים, את הזוגיות, את הבית, את הכל, אתה צריך כאילו, מטורף, התחתנו, התחלנו מאפס. אחרי 1.5 שנה, עברנו לשם, התחלנו מאפס. התחרבה שם דסטין פנסקולה, הלכנו למיימי, עוד פעם אפס. לא חזרנו, נתקענו, תתחיל עוד פעם מאפס. כל פעם שהחיים שלך מתהפכים כמו כלום, וואו. ולהתחיל מאפס, אתה צריך, היום אני יודעת להגיד, אז פשוט התמודדתי. כן. היום אני יודעת להגיד שהייתי צריכה כוחות נפש מטורפים, ואני הרבה פעמים שואלת את עצמי, וואו, מאיפה היה לך את זה? וואו. מאיפה היה? וכאילו, אם היה לך, אז זאת אומרת, המצבים האלה בעצם, הסיטואציות האלה, גרמו, obviously, למערכת יחסים גם, כאילו, זה משפיע על הכל. משפיע על הילדים, משפיע על המשפחה, משפיע פתאום על חיי המיניות, על הכל. על הכל. ואז או שאתה משקיע, ואתה מחזיק את זה, או שאתה... אז זאת אומרת, ברוב הניסיון, זה דווקא משם, מההתמודדות שלך ומהניסיון שלך, בחיים שלך, האישיים, שזה... לא הכל. לא הכל, אבל הרבה. הרבה משם. כן. זאת אומרת, יש עוד פעם, זה דברים דומים, כמו הדוגמה שנתתי לך של לקבל את המציאות. אני לא באה לאישה מתוך התנסות ואומרת לה, תקבלי את המציאות. נשמה, גם אני עברתי את זה, הייתי צריכה באיזשהו שלב בחיים, פשוט לקבל את המציאות, ועדיין יש מציאויות שאני צריכה לקבל. בחיים שלי, עדיין בהווה, ואני מניחה שגם בעתיד. זאת אומרת, זה לא... היה אצלי זה זוג לפני כמה שבועות, באו על איזה עניין כלכלי. עכשיו אמרתי מה שצריך, ויעצתי וכו'. מה זה עניין כלכלי? אין שם הרבה כסף. אוקיי. והיא רוצה לקנות, והיא מתלוננת למה אין, ומצד שני היא לא עובדת. והם בעיקר רבים, מחרבים לעצמם את הזוגיות על הסביבה. עכשיו, באמת, מצב כלכלי יכול לחרב זוגיות. כן. אין אפס. זה באמת זוג שלא יודע לעשות את זה ביחד, זה יכול לחרב. ואז אני קולטת תוך כדי שאני מדברת, שהיא מסתכלת עליי כזה. ואז אני אומרת לה, הרבה פעמים אני צריכה להביא את הצד האישי שלי. ואני אומרת לך את זה מתוך התמודדות אישית שלי. אנחנו היינו במצבים מאוד שפלים, כלכלית. ואני מביאה את עצמי כשאני מייעצת לך. והיא אומרת לי, את בטוחה? כי אמא שלך היא עם הפאות, הגעת מבית כאילו. עדיין היה לך מצבים? עדיין היה לי מצבים. הם כאילו, אם בעל מקצוע לא מביא את הצד האישי שלו, והוא מדבר רק מתוך, כאילו, כן. זה לא עובד. נכון. זה פשוט לא עובד. אתה צריך לחוות, אתה צריך להרגיש אותם, נכון. אתה צריך לפתח אמפתיה. צריך הכל.
זה לא במקום של אני מבינה אותך, הייתי שם. בדיוק. ואז אתה גם יכול לייעץ יותר טוב, ולהבין אותם יותר טוב. כן. אני חושב שהם מרגישים בכלל בטיפול בדבר הזה. דיברנו קצת בטלפון היום על העניין הזה, שאני גם לומד את הדבר הזה, ועשיתי, אתה יודע, פה חברים, ולקחתי כאילו... מדהים. וזה התחיל, ברוך השם, זה גדל, כאילו, אתה יודע, הייתי צריך את זה לתקופה מסוימת, כדי לעשות את הסטאז' שלי, ואני לא יודע, לפחות בניסיון שלי, אני חושב ש80% היה שיעור של... יש ספר שעוד אני צריך לקרוא אותו, אבל אני חושב היה איזה 5 שיעורים שלמים של איזה 5 שעות, הם אומנות ההקשבה. וואו, זה מדהים. זאת אומרת, ראיתי איזה כוח בכלל בחיים, הסקיל הזה ממליץ לכם בחום, הדבר הזה שנקרא להקשיב, אומנות ההקשבה, כן. במחירות, בכל דבר בחיים, על להקשיב, אבל באמת להקשיב. נכון. ואני חושב שזה כאילו 80% מהסשנים, בן אדם, דאגה בלב איש ישיחנה. נכון. נתי במשלי, או במשלי או בקהלת, הוא רושם איזה שלמה המלך. עכשיו, זה כמה פירושים, יש גם פירוש מאוד מאוד עמוק לדבר הזה, אבל ישיחנה, גם ידבר את זה. ידבר את זה. אני אומרת להם בעצם, הם הרבה פעמים יושבות אצלי, ואומרת, וואו, חני, רק כשפרקתי, כאילו, זהו, אני מרגישה. אני אומרת להם, אנרגיה, הרי מה שאת מרגישה זה סוג של אנרגיה שיושב עלייך. כן. אנרגיה סופה להתפרק. ועכשיו את צריכה לבחור איך לפרק את האנרגיה הזאת. אם לפרק אותה, אולי דרך ספורט, דרך זה, או דרך מיתרי הקול, שאת מספרת את מה שיוצא לה, את מה שעברת, את מה שהיה. נכון. וברגע שפרקת את האנרגיה, היא התפרקה, היא לא תתפרק לך במקום שלא הזמנת. נכון. זה לבד, זה מתנה, לשבת ולדבר. עכשיו, זוגות שמגיעים, הם לא יכולים לשתף אף אחד. לא באינטימיות, לפעמים גם לא במצב הזוגי. נכון. זה המצב, אישה יכולה להסתובב עם אבנים בלב. מה העולם החרדי אבל אומר על זה? כאילו, אני יודע, בחב"ד למשל, יש משפיע, נכון, אתה לא צריך לדבר עם כל דבר עם האישה, והאישה לא צריכה לדבר עם כל דבר על הגבר. מה זאת אומרת? כאילו, נגיד, היה לי שיחה מזמן עם איזה בעל תשובה של חבר וזה, והוא אמר לי, תשמע, יש דברים שלא מדברים עם האישה עליהם. דבר עם, כאילו, נגיד על העבר שלך. דברים שעשית. היא לא צריכה, עכשיו, התחברתי בחלק מהמקומות למה שהוא אמר, ולא התחברתי בחלק מהמקומות שמה שהוא אמר. אוקיי. אחד מהמקומות שהתחברתי, זה אומר, תשמע, אם אני אשמע על דברים, סתם דוגמה, בעלת תשובה, על דברים שהיא עשתה בעבר, למה? כאילו, יכול להיות שזה סתם יחלחל לי, וכאילו, למה? לא צריך הכל זה. כן. אם יש לה מקום באמת איפה לפרוק את זה, וזה, והכל טוב, סבבה, לא, כאילו, זה לא צריך להיות עכשיו איזה. אבל כאילו, כן צריך להיות, נגיד, לא יש מקום לפרוק את זה אצל המשפיע שלו, או אצל איזה רב, או שהוא, אתה יודע, כאילו, יש מקום סייף מתוח. אני לא בטוחה שהמשפיע תמיד הוא כלי, כי כשבא זוג, או אישה, או גבר שפורקים... מי שלא יודע, משפיע זה, כי זה גם מושג חדש בשבילי, כן. בחב"ד זה בדרך כלל, או שזה בכל זה חב"ד. אז בחב"ד, אז כאילו יש רב, תסבירי לנו איך זה עובד. של בעצם הוא הרב של קהילה. שהוא הלכות, מה אתה עושה איתו? הרב הוא שואל, אתה שואל אותו הלכות, הוא מקדש בחתונות, הוא אחראי על כל מיני דברים של הרבנות, הוא מנהיג של הקהילה. שאלה בהלכה נתקשר אליו? מה? כן. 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 ואז הרבי בעצם ביקש שכל אדם יהיה לו משפיע. מה זה אומר משפיע? משפיע זה אומר מישהו שהוא יותר, לרוב יותר מבוגר ממך, גם טיפה ברמה רוחנית יותר גבוהה ממך, ואתה מתייעץ איתו על עניינים רוחניים שלך. זה יכול להיות חינוך ילדים, זה יכול להיות זוגיות, זה יכול להיות כל מיני דברים אישיים, מצב רוחני אישי. אפשר גם על מצבים לא ממש רוחניים, כן? אפשר. אבל מישהו עכשיו, בחב"ד מאוד מאמינים שהמילים שיוצאים מגרונו של המשפיע, זה מילים שהשם בחר. זאת אומרת, אם המשפיע אמר לי XYZ, כנראה שזה מה שהשם רוצה שאני אעשה. כי השם יודע שהמשפיע הוא הצינור להעביר לי את המסרים. ואנשים שעובדים בצורה הדוקה עם המשפיע, זה מדהים. משפיע לבנים, ומשפיע לבנות, כמובן, לא מערבבים. כן. לא, אין... וואלה. משפיע לבת. אין משפיע לבת. אין משפיע לבת. וואלה.
כן. טוב, זה make sense, כן. כן, אותו ג'נדר. אז משפיעה ומשפיעה, וזה מדהים, זה עובד מדהים. אתה יודע, כאילו פתאום עכשיו אתה אומר את זה, וזה קצת כזה עושה לי הקשה על העניין שאתה מכיר את 12 הצעדים? את שיטת 12 הצעדים? להתמכרויות? כן, איך קוראים לו? לא זוכרת השם. זה שם כזה שעושים בדרך כלל לאלכוהול ודברים, כן. בכלל להתמכרויות. להתמכרויות. כן, אחלה השם שלו. כן, יש את זה, יש רטורנו בישראל מאוד חזקים בזה. שם זה מכון לגמילה. ואחרי שהמכורים יוצאים, בשביל להשאיר אותם נקיים, מה שהם עושים, הם מצמידים לכל מכור נקי, הם מצמידים לו ספונסר. הוא הספונסר של מישהו שכרגע הוא מכור. ואז הוא פורק לו, נפלתי. שהוא היה בדרך הזה? או משם? הספונסר הוא מכור נקי. הבנתי. ואז הם מצמידים אותו למישהו שעכשיו עובר תהליך של גמילה. עשיתי את הדרך, אני הייתי איפה שאתה. כן, וזה בעצם מה שמשאיר את המכור. נכון. נקי. גם, כן. כי הוא עכשיו יש לו אחריות גם על מישהו אחר. כן. ופתאום אני חושבת שזה קצת אותו רעיון, הם לקחו קצת הרעיון של הפסיכולוגיה. כן, זה מהמם. כן, כי חייב מישהו לדבר איתו. חייב מישהו לדבר איתו. אני חושב שגם משפיע, וזה גם צריך להיות אפילו עוד מישהו. כן, חייב מישהו לדבר איתו. אני רוצה להגיד לך שהיום אני רואה אנשים מנתבים את הכסף שלהם. ממש לייעוצים, לטיפולים, למישהו לפרוק. במקום מסעדות וקניות וקשקושים, הם בוחרים לנתב את הכסף למקומות אחרים. כן. וזה מדהים, זה סוג של אפילו, קרא איזה מעמד חברתי כזה של אנשים שמנתבים את זה. אני לא מדברת על אלה שאין להם ברירה, שהם עוד שנייה מתגרשים, אז הם חייבים ייעוץ. כן. מדברת על אלה שהם באמת בוחרים מתוך, בוא רגע נלך שנייה, אתה תפרוק, אני אפרוק, נפרוק יחד. כן. נקדים תרופה למכה, זה גם לא חייב להיות... כן, לא חייב להגיע למצב. למצב. זה קצת סטטי, אנחנו סבבי, אבל אפשר רגע... אפשר להישפר. לעלות הילוך, לעשות עוד חיבור. אני היה לי זוג חברים, אחד החברים הכי טובים שלי, והיה להם איזה קרייסס, והם הלכו למטפלת, והתהליך, אני חושב שגם משם זה משהו שגרם לי לרצות לעשות את הלימודים האלה שעכשיו אני עושה, כי פשוט היא הפכה את הקערה. והוא פתאום הבין דברים, אתה יודעת, הוא היה די, הוא פתוח, אבל הוא פתאום כאילו, וואי, איזה כיף לשמוע אותך ככה. וואו. ומאבא שלי, וכאילו, היה להם חיבורים, וכמו שאת אומרת, קצת איתו, קצת איתה, קצת ביחד, קצת בנפרד, והיא הייתה כזאת טובה, שאני מאוד הערכתי, שהוא אומר לי, תשמע, אחרי 5 חודשים, היא אמרה לנו, שומעים, אין לכם מה לבוא לפה יותר. עבר שנה, עשו סשן 2, כאילו אחרי שנה היו צריכים כזה, זה רענון חיזוק, אבל היא כאילו, אתה יודעת, יש הרבה, כאילו עכשיו פסיכולוג, 5 שנים, עכשיו אתה רץ איתו וזה. לא, כאילו, תהליך נכון, אתה אמורים לסיים מתישהו. בכלל הפסיכולוגיה, בסוף, כמה שהיא מדהימה, היא לא הוכיחה את עצמה. כי מה עושים? נוברים ונוברים ונוברים. אני בקליניקה, גם אם אני נוגעת איתם בעבר, זה נגיעה בעבר הרבה בהווה והלכה למעשה. כן. מה עושים? תכלס. איך אני קמה מהמצב הזה? כי אנשים, באדם יוצא מהפסיכולוג, הוא כאילו מרגיש טוב כי הוא ניקה, אבל הוא שקוע בבור שלו יותר עמוק. כי מה עשו? נברו, ומה היה, ומה אמא שלך עשתה לך, ומה סבא שלך עשה לך, ואיזה משפחה, ואיזה מסכן, ואיזה... לא סתם אנשים הם מפתחים דיכאונות. כן. ציפרלקס זה אחד התרופות. זה הדור שלנו גם השם ישמור. כן. את מכירה, צריך לשמוע על הרב יובל שרוב? בטח. אוקיי. סבבה, אז אנחנו... כן. אני באמת, וואו, אני מכור. אין. מכור. אז תדעי, הוא מלמד טניה, אני לומד איתו, אני לומד עם 3 אנשים טניה, איכשהו, אבל זה מדהים, כי כל אחד... כן, כי כל אחד נוגע שם בחר. חבדניק של שנים מהילדות, אז אתה יודעת, כאילו, חבר אמר לי, מה, תלמד טניה מחבדניק, זה כאילו, אתה מהאסלי של הזה. אז התחלתי איתו, אבל השאר, אתה יודעת... אין, הרב יובל הוא מיוחד מאוד. אז שמעת עליהן עבדולח? בטח. כן. אז זה מאוד, העניין הזה, הוא מדבר על זה הרבה, כאילו, למחוק את כל הזיכרונות. כל הזיכרונות, לשאת תפילה בעצם.
למחיקת הזיכרונות. כן. נכון? על זה אתה מדבר. כן, כן, כן. זה מדהים בעיניי. ממליץ בחום, באמת. בכלל תפילה, אם אנחנו לוקחים את זה לעניין הזוגי, הרבה פעמים אני אומרת לנשים, פשוט תתפללי. תתפללי על זה. תתפללי שהשם מביא לך את הבעל הזה, עם כל המחסומים שלו, וכל הבעיות שלו. זה חיבור נשמתי שלא את בחרת, נכון? תפני למי שהביא לך אותו. תתפללי עליו. שיפתח לו הלב, שיפתח לו העיניים, שירצה בקרבתך. גם תעבדי, אבל גם תתני תפילה. תפילה, אי אפשר בלי תפילה, אי אפשר בלי הדבר הזה. כן. אז כל מי שבא אלייך, או באים אלייך זה דתיים? לא, גם לא, חילונים. גם חילונים. כן. אז איך את פועלת איתם? כי עכשיו אני לא כזה מאמין, לא יודע, יש בורא, אין בורא. אני אומרת איך הוא להם, עובד? אתם רואים שאני חרדית, נכון? אתם תשמעו פה דברים אחרים, ממה שאתם שומעים אצל, כנראה במגזר שלכם. ואם תתחברו, אתם מוזמנים באהבה, ואם לא, זה גם בסדר. כי קודם כל צריך חיבור למי שמעביר אותך את התהליך. חייב אמונה בתהליך הזה? בטח. חייב אמונה. איתך. חייב קודם כל חיבור איתי. חיבור איתי. כן. עזוב להאמין כמה אני מקצועית, זה רגע בצד. לא, אבל אמונה בבורא. בבורא? ביהדות. חייב בתהליך. אני עובדת איתם המון, המון על אמונה. זה שני קווים מקבילים, כל הזמן הלכה למעשה מול אמונה, אי אפשר, זה כל הזמן. אני יכולה אפילו לעשות הקשר לבעל בין המצב הכלכלי שלו למצב הזוגי שלו. רוחנית, מיסטית. ואישה אחת אמרה לי, את יודעת, מאז שאמרת את זה לבעלי, הוא התעורר. פשוט התעורר. כן, זה מהיר גברים. כן. עכשיו, יכול להיות שהוא ידע את זה. יכול להיות שכבר אמא שלו אמרה לו את זה, והוא שמע את זה בבית כנסת, ולא יודעת מה, שהוא לא היה קטן, מישהו אמר לו. את יודעת את זה היום בוודאות? כן. שהברכה, זה מי שלא יודע, הברכה זה באישה. זאת אומרת, אם השפע. האישה מבסוטית, השפע מגיע דרך הבעל, והברכה דרך האישה. כסף מבורך, כן. כן. הכל זאת אומרת, כאילו- זה שני צינורות. כן. יכול להיות צינור של שפע, אבל אין ברכה, והכסף ינזול. אני רואה, תקשיב לי, אורי, אני רואה בקליניקה זוגות, הוא עושה 5,000 שקל, היא עושה 5,000 שקל, חיים יותר טוב מאנשים שמכניסים 50,000 שקל. נכון. יש להם כסף, הם קונים בתים, בית, כן, לגור בו. כן. טסים לידי פעם כזה קצת חופשות וזה, והם לא במינוסים וקורסים. יש שם ברכה בכסף. כן. לעומת זאת, אתה יכול לראות זוגות, 50, 60, 100,000 שקל בחודש, כלום, מתגלגלים, לא שורדים, רבים, ועל הכסף, בלגן שלם. זה ממש, הקליניקה חידדה לי את זה עוד יותר. כמה זה עוצמתי העניין של השפע, שני צינורות, שפע וברכה, וצריך את שניהם. תספרי קצת על זה, מעניין אותי. איך זה עובד בעצם? את אומרת ספר יצירה וזה, כאילו, כן. ספירו, איך זה, כי אישה היא המלכות, זאת אומרת, איך שאני רואה את זה, היום מתקנים אותי אם אני טועה, אני רואה את זה וזה מעניין גם אם זה בעולם הנשמתי למעלה, ממה שאני חוקר זה גם ככה, זאת אומרת, גם בנשמות שאנחנו נעלה, הרי בזוהר כתוב פלגה דגופה, על בן אדם שעוד לא נשוי, זאת אומרת, נכון. יש לו איזה חצי נשמה, נכון. שהיא מסתובבת איפשהו, ועד שהוא לא יתקשר איתה, עזבי שזה... הוא לא שלם. אני חושב, הייתי בזוגיות קרוב ל4 שנים, וגרנו ביחד וזה, לא חתונה וזה, אבל את יודעת, בעולם החילוני זה, ואני חושב שזה קורס מזורז להתפתחות אישית, כאילו זה מראה 24/7. יותר מזה אני אגיד לך. יש אדם רווק, יש לו תקרת זכוכית כמה יכול להתפתח. ילך למכוני התפתחויות, לקורסים, ריטרטים. יש לו תקרת זכוכית כמה יכול להתפתח. עד שהוא לא פוגש את בן הזוג שלו, ההתפתחות שלו לא שלמה, היא לא אמיתית. כי רק הזוגיות מוציאה לנו את המפלצות האמיתיות שלנו. אתן לך דוגמה. אם לדוגמה אני ביקורתית, אני אתן דוגמה על עצמי. נגיד שאני ביקורתית, ואני רווקה. ואלה שלא מתאים להם הביקורתיות שלי מתרחקות, אלה שכאלה, לא אכפת להם אם הביקורתיות נשארות או עונות לי, המשפחה אוכלת אותי כמו שאני, כי אין להם ברירה, ואני חיה בשלום עם הביקורתיות שלי. ואז אני מתחתנת. והביקורתיות מתחילה לעמד כמו מפלצת בבית. היא לא מאפשרת חיים שלבים, חיים רגועים, חיים מחברים. היא לא מאפשרת, כי כל הזמן אני מהירה וביקורתית ולא נוח לי. ואז יש לי 2 אפשרויות. או שאני מטפלת בביקורתיות הזאת,
או שהיא מייצרת סבל. אין אמצע, אין שטחים אפורים. ולכן ההתפתחות לפני החתונה היא לא התפתחות אמיתית, כי אנחנו לא נוגעים במפלצות האמיתיות שלנו. אשכרה. רק בני הזוג שלנו נועדו לשקף לנו מה המפלצות האמיתיות שלנו, בשביל שאנחנו נטפל בהם. ומי שלא מטפל בהם, סובל. אין סטטיות בזוגיות. יש או סבל, או נגע או עונג. אחד מהשניים. אשכרה. מי שחושב שהוא חי בסטטיות, הוא חי בריחוק מאוד גדול בלי תקשורת. וזה הולך ומתרחק, זה לא סטטיות, זה... אין עמידה במקום. אין עמידה במקום. מני שרידו אומר את זה הרבה. כן, רבי מניס. או שמאלה או ימינה, אין, כאילו, מבחינת התפתחות, זה או שאתה הולך אחורה, או שאתה הולך קדימה. נכון. אז לכן אני אומרת, אתה אומר, זה קורס מזורז, ברור, זה הדבר שהכי מפתח אותנו בעולם. קראש קורס. זה מבטש אותנו. זה כמו יעלום שאנחנו נכנסים יחסית מכוערים לזוגיות. ואנחנו, מי שעובד טוב, הוא יוצא אדם אחר. אתה, בן כמה אתה? 33. 33? אתה אותו אדם של גיל 20? לא, אתמול לא הייתי אותו דבר. בדיוק. כן. דמיין אותך בתור זוגיות בגיל 40. זה מטורף. וזה מתנה, כי זה, כמה שזה קשה, זה בסוף כל כך כיף להפוך, כאילו בסוף כל אדם ישן עם עצמו, הוא יודע בדיוק מי הוא. איך הלך החוויה הזאת של למצוא את הגבר שלך הייתי מאוד צעירה בת 19. זה יתרון לדעתי, לא? זה יתרון מאוד גדול. נכון? כי אתה אחר כך מתקבע. אתה לא יודע למה אתה הולך. עזוב מתקבע, אתה לא יודע למה אתה הולך. זה מאוד כזה. אני רואה שככל שאנשים... קדוש ברוך הוא. מי הבין, מי ידע מה אני עושה בכלל? אתה לא מבין באמת למה אתה נכנס. יאללה, מתחתנים, זה הגיל להתחתן, משטחים לך מישהו. הייתי גם בשליחות, בתור בחורה, כולם יוצאות לשליחות. מה זה אומר? מטעם הסמינר, יוצאים, הולכים לבתי חב"ד ומלמדים שם. מלמדים שם בבתי ספר. בעולם? בעולם, כן. עכשיו נגיד הבת שלי בוורמונט, בשליחות. שהיא מגיעה לאיזה בית חב"ד שקיים שם. והיא גרה שם חצי שנה, והיא מלמדת שם ילדים יהודים, סנדיי סקול, וגם כל השבוע. ומחיה וזה הבית חב"ד דואג לה? כן. וואלה. והיא עוזרת מה שצריך כמובן? כן. יש לה מערכת... מערכת שעות. מערכת שעות. זה משפט ישן, זה מערכת שעות. כן. זה מה שמעתי את זה? מערכת שעות. מערכת שעות. וואי, זה מזכיר לי איזה... סיוט. עושה לי גירודים. כן. מערכת שעות. אוקיי, אז היית בת 19 וזה, ואני הייתי בשליחות. ואמא שלי התקשרה אליי, יש איזו הצעה של איזה מישהו, ואני כאילו, אמא, מה עכשיו? כאילו, חכי, אני בת 19. לא, בחור טוב. מאיפה הצעה כזאת מגיעה? ויש עניין אחד קטן, הוא נמוך. אמא, תשחררי אותי, בחייך, די. עכשיו, הייתי חושבת את עצמי איזה, כן? לא תחשוב. שמגיע לי איזה אביר. כן. רגע, היית כזאת או לא היית כזאת? כן, הייתי כזאת. היית כזאת, אוקיי. מאוד כזאת. אוקיי. את אומרת, הבוכרים וכל הפנימייה. כן, ועדיין? עדיין נהיו אוויר. כן, כשהייתי בכיתה ח' יצאנו משם, אז תחשוב עד גיל 19, אתה כבר מתחיל להשתמש בכל הכלים. כן. אז בכלל את עפה כאילו. כן. כן. אמא, תשחררי אותי בחייך, אני לא, ואיזה שיגעה אותי, טמטמה אותי, ברמה שאמרתי, אני אלך רק בשביל שתסתום, אני אלך, אני אגיד לא, נגמור את הסאגה הזאת, וזהו. מעניין אותי רגע איך זה עובד. אמא שלך שבת בבית, היא מקבלת טלפון שלום, כאילו, איך זה עובד? היא מקבלת, מסתבר שאני הייתי, אני לא נסעתי לשליחות בעולם, נסעתי לשליחות בתוך הארץ. והייתה שם חתונה, במקום שהייתי שליחה, היה שם חתונה. והגיעה שם מישהי שהיא שדכנית, והיא ראתה אותי. רוקדת, משתוללת שם. וראיתי שהיא קורצת לי. וואו. ופשוט יום אחרי זה אמא שלי קיבלה טלפון. היא פשוט כאילו קיבלה שם של בחור, והיא ראתה אותי בחתונה, ואמרה, וואלה, אפשר לנסות לשדך ביניהם, כן? והיא ביקשה את המספר שלך, או הבינה מאיך את קשורה וזה? היא לא, היא הכירה את אמא שלי. זה מישהי שהכירה את אמא שלי. ראיתי את הבת שלך, יש לי מישהו,
עלה לי את שניהם בראש. כן. אשכרה. זה מטורף. המשדכים האלה, עכשיו יש את הסדרה, מכירה את הסדרה הזאת וורט? כן, וורט. אבל המשדכים האלה הם כלום. זה הקדוש ברוך הוא שם להם את הרעיונות. אבל כן, זה שליח. הם כלום. זה כאילו... הם שליחים, נכון? הם שליחים, הם צינור, בהחלט. או מישהו שעומד שם... נכון, אבל לא צריך לתלות בהם תקווה, כי זה יכול לבוא מכל דבר, מכל מקום. נכון. זה פשוט לפתוח מלא צינורות, לשאול חברים, וגם שטחנים, וגם אתרים, וגם המון דברים. להשתמש בכל הצינורות שהקדוש ברוך הוא יצר. מעניין, מה היית אומרת עכשיו לעולם הרווקי, כאילו, על מציאת הבן זוג, בת זוג? שכוח ההרגל הוא הכוח הכי חזק שקיים. אנחנו מתרגלים מאוד מאוד מהר לדברים. ובעיקר ליופי וחיצוניות. ובגלל שאנחנו מתרגלים מאוד מאוד מהר לדברים, החיצוניות היא בשנייה הופכת לא רלוונטית בתוך הנישואים. ברגע. אתה יודע מה הממוצע של זוג שעובר לו הנצנץ? בין 6 שעות לשנתיים. יש זוגות שאחרי 6 שעות, אין נצנץ יותר. זהו, מתחילים את החיים האמיתיים. הממוצע הוא 3 חודשים. ברי מזל יש להם 2 של נצנץ. זאת אומרת, אחרי 3 חודשים, זוג כבר לא מתלהב. המראה הוא פחות תופס מקום. הוא פחות רלוונטי לסיפור פה. הסיפור זה מי את באמת, מי אתה באמת. כן. כמה אני רואה אותך, כמה אתה רואה אותי. מה זה עניין הנשיאת חן? כי כן צריך להיות נשיאת חן. נשיאת חן חייבת בשביל ההתחלה. זה משהו שהקדוש ברוך הוא טבע בנו? משיכה, היא יפה, אני... חייב בהתחלה, חייב. כן, שייך לזה. חייב. אבל אם זוג לא חי טוב, זה לא מעניין אותו שהיא יפה. אני רואה באמת, אני לפעמים באים לקליניקה, בחורות יפהפיות. הבעל שלהם לא סובל אותם. לא, הייתי שם, כן. הוא לא סובל אותם. הייתי שם. בדיוק. מלכות יופי, כאילו... שאתה אומר בהתחלה, זהו. כן. זהו, כאילו, מה אני צריך יותר? בדיוק. והיא גם בצ'קליסט שם איפשהו סבבה? כן. ואז אחרי זה... מבין אותך של החיים. בדיוק. אבל עדיין בהתחלה זה משהו שכאילו... בהתחלה זה משהו... לא, בהתחלה זה מה שמניע אותנו. קדוש ברוך הוא יצר את זה, שבהתחלה מה שיניע אותנו זה המראה, המשיכה, הסמים האלה שיש לנו, הכניסו אנשים שמשתמשים בסמים, ואנשים מאוהבים ל-MRI, ואותם כימיקלים משתחררים להם במוח. ברור, אוקסיטוצין. בדיוק. אותם כימיקלים בדיוק, הדופמין, האוקסיטוצין, הכל, ובאותם רמות, שתבין. כשאנחנו מאוהבים, אנחנו על סמים, אנחנו לא מרגישים בכלל מה אנחנו עושים. ואנחנו נכנסים למערכת הזאת כשאנחנו מסוממים. ואז, בין 6 שעות לשנתיים, כשהממוצע הוא 3 חודשים, יש את הנחיתה. ואז בנחיתה, אם היא גם יפה וגם טובה, ואני מצליח לנהל את המערכת היחסים, ואנחנו רואים את הצרכים אחד של השני, ושם בשביל אחד של השני, מדהים, מאלף. אבל אם אנחנו לא שם, מה זה שווה כל היופי שלה? הוא לא שווה, לא בעיניו ולא בעיניה. אנחנו יכולים לראות בהוליווד. הם נשואים לאנשים הכי עשירות, הכי יפות, הכי מוכשרות, הכי מנותחות, הכי הכל. בגידות על ימין ועל שמאל, גירושים על ימין ועל שמאל. אין שם שום עומק רגשי. כן. עכשיו, התשוקה של בני הזוג, היא בעצם, יש לה 2 רמות. יש לה את הרמה הראשונית, שהיא מבוססת מאוד מצב פיזי, כזה סחרור פיזי, והכל נורא, על המראה שלו ועל הריח שלו, ועל איך הוא מדבר, ועל ההליכה שלו ועל הכל. ורק אחרי שזוג עובר את השלב המאוד מורכב של לגשר על פערים, קונפליקטים, לדעת לראות צרכים אחד של השני, כל הסיפור הזה, רק אז הם עוברים לו תשוקה שהיא הרבה יותר גבוהה, ברמה הרבה יותר גבוהה, היא הרבה יותר עוצמתית, אבל בעצם היא מבוססת קשר רגשי. היא בכלל לא קשורה לנראות. ככל שהקשר הרגשי של בני הזוג יותר טוב, יש שם תשוקה יותר בוערת. זאת אומרת, כשאנחנו חושבים שעם השנים זה הולך ויורד, לא, עם השנים זה הולך ועולה. כי החיבור הרגשי הוא כל כך עוצמתי, שגם המפגשים האמיתיים הם בכלל לא פיזיים, הם בכלל רגשיים. וואו.
יש משהו אחד הרבנים שאני לומד איתם באינטרנט, אז הוא סיפר את הסיפור שלו, הוא רב, והוא סיפר כאילו, אתה יודע, אמרו לו, גם מי שראיין אותו זה היה כזה חילוני, ובוא תסביר לנו, כאילו, אוקיי, עשיתי מחקר, אני רואה, העולם החילוני, אין ספק, בסטטיסטיקות שלו, 1-2. כן. 50%. וזה בלי להיכנס לאלה שבוגדים, אלה שזה, ואלה שלא בגרף, אתה יודע, זה כאילו, אין ספק. וכמובן שמצד שני, גם העניין של איך הם, זאת אומרת שידוך, זאת אומרת דרך ההיכרות, איך זה, באיזה גיל, כאילו, יש הרבה פרמטרים, זה גם האמונה, מה זה אומר גירושים, זה משהו זה, וזה הרבה עניין גם, אתה יודע, מויכין, אפרופו, נכון. זאת אומרת, גם, אבל גם העניין הזה של הדרך היכרות, ואיך עושים את הדבר הזה, היה לי עכשיו שיחה עם אחד מהרבנים שאני עומד איתם, אומרים, תשמע, היה לנו מישהו בקהילה ששידחנו ביניהם, כאילו הם הכירו באחת השבתות שהם עשו איתנו, והם מאוד מתחזקים, ושבת ראשונה שהם עשו בחיים שלהם איתם. כאילו, זה גם סוג של חב"ד איש, זה כזה נקרא וזה. והם, אתה יודע, אתה מספר כאילו שהם בסוף, הוא אומר, לדעתי, אני הצעתי לשניהם, גם לו וגם לה, יש חיבור, הוא הציע לנישואים, זהו, לכו על זה. הם חיכו עם זה, והם עברו לגור רגע ביחד. אז הוא אומר, עכשיו הוא אומר לי, תשמע, אני רואה דברים, אני רואה זה, אני רואה פה, הוא אומר לי, אפשר שלא לראות דברים. אמרתי לו, חכה, עכשיו, בן אדם שהוא לא מהצנה הזאת, הוא אומר, קודם כל לבדוק, אני כאילו, מהעולם החילוני, גם זה היה הדיבור אז שמה, באותו, לימוד, שאומר, כן, גר רגע עם הבן אדם, חצי שנה, שנה וחצי, לראות, מתאים, לא מתאים. אתה יודע שמחקרים מראים שזוגות, הרי בעולם החילוני, כן, אני אוהבת את כולם, כן, אבל בעולם החילוני, הגויים בכלל, רוב הקשרים מתחילים מתשוקה. יש איזושהי סחרחורת של תשוקה, וואו, היא נראיתי, זה, הוא נראה, וואו, מתחילים איזשהו קשר פיזי מאוד מאוד מהר, כשהגוף כבר נכנס למצב, לעניין הזוגי, כבר המוח לא חושב כמו שצריך, אין מה לעשות. במחקרים מראים שזוגות שהתחילו, שהזוגיות שלהם התחילה מתשוקה, התפרקו תוך 7 שנים. וזוגות שמתחיל קודם קשר רגשי, ואז מכניסים את התשוקה ואת הגוף, אז בעצם שם יש נישואים ארוכי טווח. ובשידוך, מתחילים קודם בקשר רגשי. בודקים, קודם כל שכלי. מתאים, לא מתאים. זהו, שכלי. אני חושב שזה יותר נכון להגיד שכלי. כן, שכלי, לא, זה הופך שכל, כן. רגש ואז גוף. גוף מגיע בסוף. אז אני אגיד את הדוגמה שהוא נתן, שמאוד התחברתי, הוא אומר, תשמע, יש 3 קומות. קומה ראשונה, נשיאת חן. כן. יש חיבור, נכון. כאילו, מה אתה אומר, היא נראית טוב? כן, כן. אני אוהב איך שהיא נראית. כן, היא אומרת אותו דבר, יש חיבור גם, זאת אומרת, אנחנו יושבים עכשיו על כוס מים או כוס יין, לא משנה. כיף לנו ביחד. כיף לנו, כאילו, וואי, אני צודק. כן. כיף, הולכים, הליכות בים, כיף, יש חיבור. נכון. קומה ראשונה. קומה שנייה, רגש, בסדר, אני עוד לא מכיר את הבן אדם. כן. אוקיי. קומה שלישית, הכי התחברתי לזה, ערכים. איך אתה רואה את הבית? איך אתה רוצה את החינוך של הילדים? מה חשוב לך שיהיה? אתה מאוד מהריח, דברים, ערכים, values, כאילו. יכולה לשבור לך קצת את מי אמר את זה? הרב? רגע, שנייה. אוקיי. אז הוא אומר, זה כאילו הקומה השלישית, באמת לדבר על הדברים האלה. שוב, יכול להיות שזה לא יהיה, אתה יודעת, כל מה שכל אחד אמר, אבל הם כאילו מדברים והם פחות או יותר כזה, רגע, כמו איזה, זה נשמע קר, אבל איזה ביזנס פלן כזה? לגמרי. איזה ביזנס פלן. לגמרי, חובה. יכול להיות שלא מתאים, אני לא רואה את הזה שלי, אוקיי, סבבה. יש דברים שאפשר, כמו שאת אומרת, לגשר עליהם וזה, הכל טוב. יודעת, המידות של מידות, סתם דוגמה. אז אני יודע שיש הדרכות של זה, בוא נראה, הוא פזרן מדי, הוא קמצן מדי, אז אותו דבר האישה עושה על הגבר, הוא עושה עליה, היא טובה, היא מסתכלת, היא רואה פה איזה הומלס, היא נותנת לו. זאת אומרת, זה הקומה השלישית של להסתכל רגע, הערכים של הבן אדם, המידות של הבן אדם, ההנהגות שיש לבן אדם, המוסר שיש לבן אדם. ואז הוא אומר,
אתה צריך את הקומה השלישית, כן. את הקומה הראשונה. בול, השנייה זה תבוא. מה שרציתי להגיד לך. השנייה תבוא, כי לגמרי. אחרי 5 שנים, יהיה איזה משבר, נגיד כלכלי, או איזה משהו כזה. לך, כן. והרגש הוא כזה, ככה, רולר קוסטר, זה רכבת הרים. אתה לא יכול להישען על זה, אבל אם יש לך את השלישית ואת הראשונה, סוליד, זאת אומרת, בנקר חזקות, זה בסוף... זה יתאים את עצמו. לא יצא לך פעם מישהו שכאילו, וואלה, לא אהבת על המראה שלו. עכשיו הוא נכנס אחרי, לא חשבת שהוא הכי חתיך בעולם שראית. אבל פתאום, כאילו, התחלת לדבר איתו, כאילו, פתאום אתה מתחיל לאהוב אותו כזה, ואפילו קצת המראה שלו, ואין מה לעשות, הרבה פעמים חיבורים למראה, בכלל מתחילים מחיבור רגשי. כן. או מחיבור לערכים, או מכל דבר אחר. אני מאוד מאוד אהבתי מה שאמרת עכשיו. זה מאוד מאוד נכון. אנשים שמים, ושאלת אותי מה אני אגיד לרווקים, פשוט להוריד רגע את הטונים, ואת המשקל ממראה, מאיך הוא נראה. זה קשה. אני אומר לך אישית. נכון. לא, אני לא אומרת, תצא עם מישהי שאתה לא אוהב. כן. אני לא אומרת, תצא עם מישהי שאתה לא מתחבר למראה שלה, לא. אבל אל תשים את זה כדבר ראשון. אתה הולך להתרגל לזה. כמו שאתה בחיים לא חשבת שתתרגל למשהו. דבר ראשון בטוח שלא. דבר שני בטוח שלא, גם דבר חמישי בטוח שלא. אבל כן, אני אגיד לך איך אני רואה את זה. שוב, אני בתהליך, יכול להיות שזה יעבור, הלוואי שזה יעבור, הנה, נתפלל על זה שזה יעבור לי. של, כן, כאילו, אתה יודעת, יש לי איזשהו ויז'ן בראש, אני מסתכל, יש לי, אתה יודעת, אני עושה, הרבה בחיים עשיתי דמיון מודרך. אוקיי, מדהים. עכשיו, בלימוד הזה גם, אתה יודעת, זה מחזיר לי כזה הרבה דברים של כאילו, נכון, וואי, זה עבד לי רצח, למה הפסקתי? הוא נתן גם דוגמה מאוד יפה באחד השיעורים. נגיד עכשיו, דף אינטרנט, הוא מראה דף אינטרנט. הוא אומר, דף אינטרנט, אם אתה יודע תכנות קצת, אז אתה לוחץ כאילו כפתור ימני, מאפיינים, ואתה נכנס לסקריפט. זאת אומרת, מה שאתה רואה על הדף אינטרנט, אתה יודעת, לשונית, והכל בכחול, והכתב מימין לשמאל וזה. אבל בתכלס, אתה נכנס לסקריפט, אתה רואה קודים. כן. אז אתה רואה נגיד משהו שכתב RTL, שזה right to left. אוקיי. אז אתה יכול למחוק ולעשות LTR, left to right, enter, וכל האתר משתנה. אתה רואה, יש שם איזה קוד. הקוד הזה, 005, זה מספר שהוא מייצג את הצבע של האתר בלשונית. אתה משנה ל7 במקום ה-0, הוא נהיה במקום ירוק בעיר, ירוק כהה. זה דוגמה לתת מודע. הוא אומר, תת מודע, אי אפשר לדבר איתו במילים יותר... נכון. הדיבור הכי טוב איתו, בהרגל לשנים, כן, אבל לדבר איתו, דמיון. נכון. כמו עם ילד, אתה לא יכול לדבר איתו, אתה צריך להתחיל עכשיו לאיזה, אני יפייה, ובוא נעשה כך. הוא מאוד, זה נקרא אלפא בריין, כאילו בגלים, בתדרים. נכון, גלי אלפא. כן, אז הוא מאוד כאילו כזה, אז העניין הזה הוא של לתת מודע, את יודעת, בזימונים, אז בבוקר, אז אני כאילו, יודעת, יש לי איזה ויז'ן כזה, שאני בזמן האחרון חזרתי אליו, שאני כאילו, את יודעת, עכשיו הכנסתי גם שיר של אשת חיל, אז אני כאילו, אני מדמיין מה שאשת חיל, ואני נכנס לבית שאני רוצה, מדהים. וכזה, את יודעת, ואימא שלי והילדים רצים אליי, ואני לוקח כזה את הילדה הקטנה, הנסיכה, ואני הולך למטבח, ואני רואה את אשתי, ואני מסתכל עליה, ואני אומר, איזה דבר. עכשיו, בטוח שהדבר הזה... עכשיו, איזה דבר, אוקיי, מה זה אומר, איזה דבר? אז זה לא רק, זה כאילו כמה אני מעריך אותה, בדיוק. ברור. במה זכיתי? כל האישה הזאת, על כל התחולה שלה, על היופי שלה, ועל האופי שלה. זאת אומרת, כשאתה אומר איזה דבר, זה לא יופי. זה לא יכול להיות יופי. נכון. ורק באמת מאוד קשה להבין את זה כרווקים. מאוד מאוד קשה להבין את זה כרווקים. כי תשמעי, בהתחלה גם, אתה לא מכיר את הבן אדם, כי זה, כמו שאמרת, שהקדוש ברוך הוא נתן את זה, זה כאילו הפתיחה, מה אתה יודע על הבן אדם. נכון. אבל אני רוצה לתת לך שנייה דוגמה ממה שאמרתי לך, שאמא שלי אמרה לי שיש רק עניין קטן שהבחור לא גבוה מאוד, אוקיי? חוד שהלכתי בשביל שתסתום, די, אין לי כוח, שתפסיק לחפור לי. וחזרתי כאילו, לא עכשיו מעולפת. זה כמו שאנחנו רואים את זה בסרטים, כאילו איזה לובי. כן, לובי, כן, בבית מלון, באמת, ככה זה היה. זה הזיה, זה הזיה. לובי בבית מלון. מדהים. כוס מים. כוס מים, סחים. כן, ממש. מדהים. כוס מים. מדהים. גם לא שתיתי, לא רציתי לא לשתות ממנו, לא כלום.
לא שתיתי מים אפילו. כן, לא שתיתי אפילו מים. לא. ואז באיזשהו שלב הוא הלך שנייה לשירותים, אני כזה הסתכלתי, אמרתי כאילו, לא בשבילי הגובה הזה וזה. אבל חזרתי הביתה, ומשהו שם, כאילו, הקדוש ברוך הוא מוביל את הדברים, כן? כן. משהו שם לא... אמרתי, לא סבלתי. היה לי נחמד. כאילו, מה אכפת לי לנסות עוד פעם? מה השיחה הייתה? את זוכרת כאילו? לא. כלום, לא זוכרת כלום. ממש כלום. היית בת 6. היית בת 6. כן, כאילו, באמת לא זוכרת כלום. ואז הלכתי לפגש פעם שנייה, בין פגישה שנייה לשלישית התחרטתי, אבל בסוף נפגשתי פגישה שלישית, ובפגישה שלישית אמרתי, וואו, כאילו, ממש כאילו, אמרתי, וואי, היה מדהים, אבל משהו עם הגובה מאוד מאוד הפריע לי, מאוד. גם הפגישה השלישית אחרי המדהים וזה? כן. וואלה. מאוד הפריע לי. ואז אני זוכרת את עצמי, היום אני אומרת, איך ילדה בת 19 יכלה לעשות את זה? ושאלתי את עצמי, יש פה בחור עם מידות מאוד מאוד טובות. באמת, הוא יהיה בעל מדהים, הוא יהיה אבא מדהים, הכל. מה עוד 5 סנטימטר ייתנו לי? מה הם ייתנו לי? כאילו... איזו חשיבה בוגרת. כן. זה יאמר לזכות הדתיים, באמת. שוב, יש הרבה זרמים, כן? ויש הרבה נתיבים לתורה, אבל וואו. לילדה בת 19 לחשוב על זה ככה. זה באמת מדהים. בעל מדהים ומידות, והדברים האלה כן. שאנשים... שאלתי את עצמי, מה עדיף לי שיהיה לו עוד 10 סנטימטר, אבל נגיד, לא יודעת, יהיה לו איזה משהו שאני לא מוכנה לחיות איתו, או לא מוכנה, בשביל עוד 10 סנטימטר? עוד 5 סנטימטר? כן. זה יעזור לי. והלכתי בעיניים פקוחות, ידעתי שיכול להיות שזה יפריע לי. זה מצחיק, הייתי הולכת לקנות נעליים לאחרי החתונה עם סרגל. שהעקב לא יהיה יותר מדי גבוה, שאני לא אעקוב אותו בגובה. היום נראה לך שמישהו בכלל שם לב לזה? כן. לא עניין אותי, היום זה לא מעניין, כאילו זה מאוד מהר לא עניין. מאוד מאוד מהר לא עניין. חבל על המאמץ של הסרגל, באמת. אז פגישה רביעית, חמישית, וזהו? איך זה? כן, פגישה רביעית חמישית, וזהו, הם מתחתנים. וורט. וורט, כן. אשכרה. כן. את יודעת, אני רואה עכשיו את התוכנית הזאת, אני לא רואה טלוויזיה כבר איזה 2. אבל את זה אתה רואה. ולא, אני אגיד לך מה, היה לי איזה יום אחד שלמדנו פה, ו5 אנשים, באמצע שיעור טניה, 5 אנשים, פותח טלפון, שונים, כמעט אותם דקות, שלחו לי סרטון כן. של מישהו, לא יודע אם ראית את הקטע הזה, אז איך קוראים לו? מישהו אחד מהאלה ששידחו להם, כן. שהוא אומר לו, מה אתה כאילו, איזה זרם אתה, מה זה? ואז הוא אומר, אני רוצה להיות חרדי בטהרת המשפחה, מכיר את זה? כן, לא ראיתי את זה. אז הוא אומר לו, הוא יאקי, אוקיי. אז הוא אומר לו, מה אתה? כאילו, אתה יודע, עכשיו שאתה רואה את הסדרה, אז אתה אומר, וואו, יש פה, זה בעל תשובה, וזה חוצניק, דברים כאילו, מושגים שאני לא מכיר בכלל. ואז הוא אומר לו, מה, כאילו, איזה, תווית, משהו, מה אנחנו מדברים? אז הוא אומר לו, אני רוצה להיות חרדי, וזה, אני חושב שהיה שם איזה מאסטרפיס, שאומר לו, אני רוצה להיות חרדי בטהרת המשפחה, אני רוצה להיות ברסלב באמונה ושמחה, אני רוצה להיות חבדניק בבין אדם לחברו, אני רוצה להיות דתי-לאומי באהבת הארץ, ואני רוצה להיות חסיד ולפנים משורת הדין. ויאקי מסתכל עליו ככה ואומר לו, כאילו, אחד היפים ששם, מאסטרפיס. באמת יפה. אז 5 אנשים שונים שלחו לי את זה, בממש 5 דקות, 7 דקות, 2 דקות. אמרתי, טוב. וואו. עכשיו, אתה יודע, זה גם הסיבוב והתשובה, וזה אמרתי, אתה יודע מה, אם אני רואה איזה משהו כזה של, אתה יודעת, כזה טלוויזיה, אני רוצה לראות את זה, מעניין אותי, כי מאוד אהבתי גם, פגשתי אותו, הוא היה פה לא מזמן, יאקי. חברה, מכירה וזה, אז אהבתי שבסדרה הם נגיד עכשיו וורט, אז פתאום, אתה יודעת, ראית את זה, סדרה? לא. אז הם שמים בצד וורט, כי זה יותר לעולם החילוני, כן. הרבה אנשים... זה מיועד לעולם החילוני, כן. שזה מדהים, ופתאום רשום כזה בצד וורט. שבירה, צלחת, מנהג, טה-טה-טה, חברותה. אתה יודע, דברים שאתה זה. כל מיני מושגים. מילון מושגים של אפילו החליפה הזאת שהם לובשים. כן, השטריימלד, קיטל. לא קיטל, נראה לי אחד שהוא חתונה. כן,
כן, חליפה ארוכה, את פה. כן, כן. עם כאלה, שאתה אומר, מה שונה, הכל שחור. לא, כן. אבל זה שחור בעיר וזה, וכאלה קבקובים וזה, כן. אז גם לזה שם וזה, אז כאילו יש מילון מושגים כזה כן. בצד של המסך, והוא רושם לך מה זה, כאילו... מהמם. כן, אז אתה אומר, וואו. ואני חושב שהרבה אנשים מהעולם החילוני יכולים להתחבר לזה, להגיד, בוא'נה, איזה יופי. יש בזה הרבה יופי. איזה יופי, אין מגע, רגע, שנייה, מכירים, בודקים, עומק, בדיוק. אמת, זה תכלס. בודקים, איך אמרת ביזנס? ממש. מתאים, לא מתאים. ממש. רוצים לסגור עסקה, לא רוצים לסגור עסקה. ממש. זה נשמע קר קצת. ואני אגיד לך עוד משהו, זה שיש שדכנית ויש אישה באמצע, שמגשרת, זה מונע פגיעות. נכון. מונע אפשרות לפגוע ולהיפגע. כי תחשוב איזה קשה זה לצאת מקשר, לבד בעצמך. פה יש אישה שאומרת, הוא רוצה, הוא לא רוצה, מתאים לו, לא מתאים לו, אף אחד לא מחזיק אותך על זה מיני פגיעה, אבל זה לא כמו... כן. מתכוננים לזה, אני חושבת. גם קוראים את הבחור שאתה יושב מולו, בעניין, לא בעניין. כן. יש פגיעות, זה לא, יש, אבל זה לא באותו רמה של מישהו שיצר איתך כבר קשר, וזה לא אותו דבר. כן. אז את לא מתעסקת יותר מדי עם הרווקים, בתכלס. אני מתעסקת עם רווקות. של איך למצוא את זה? אני מלווה אותם לשידוכים, עושה ליווי לשידוכים. שהם, אוקיי, הם דתיות. הם דתיות, כן. ושם זה בעצם הרבה פעמים לפורר אמונות מגבילות, סביב זוגיות, סביב בכלל גברים וכולי. אם היא הגיעה מבית שהיא ראתה דברים לא בריאים, אז זה קצת לעשות ריסטארט כזה. זה מויכין טוב, האמת. כן, ממש. כאילו רגע... ממש. הסרטים, הרבה סרטים. אני חושב הסרטים. אותי, בכלל העולם הזה, אני מדבר את יודעת בעיניים שלי, אבל הסרטים והרומנטי וזה, היום אני, יודעת, אני לאט לאט מתחיל להגיד, רגע. כן, אשליה. וואי, זה כיף, זה, וזה אמוציונלי, וזה המוזיקה ברקע, אתה אומר, וואי, והוא פגש אותה, וזה סיפור. מוכרים לך אשליה, מזקקים, לוקחים עשרות טייקים בשביל לזקק איזה רגע רגעון, ומצרפים אליו עוד רגע רגעון, ועוד רגע רגעון בשביל למכור לנו אשליה שלא קיימת. ואז מה קורה? כולם מחפשים את מה ששם הרגישו. את המדמה. כן, את מה שבשביל שאולי אני גם ארגיש ככה. אין סיכוי להרגיש ככה. זה הזדקקות של אלפי טייקים. כן. את יודעת, ראיתי, היום הסתכלתי באינסטגרם שלך, וראיתי, באמת, אני לא יודע למה הסרטון הזה כזה נגע בי, ממש. כאילו, לא אגיד לך, הזלתי דימה, אבל היה לי כאילו, את יודעת, עלה לי כזה, התרגשתי ממש, כמעט בכי, נשבע. וזה הכי הזיה, כאילו זה הכי מצחיק, סרטון של מישהי נראה לי במשחקי מאסטר שף, משחקי השף, משהו כזה, כן. שהיא מנסה לפתוח... וואו, אני כל כך עובדת על זה עם אנשים. אני לא יודע למה, אבל אני אצרף את זה, אני חייב שתראו את זה, וכאילו, יכול להיות המוזיקה, unstoppable, כאילו... מה שכתוב שם גם. מה שכתבת, אני מניח שזה את. כן. אבל העניין הזה היא ניסתה, היה גם קטע בטייק שהיא מסתכלת, והיא רואה כאילו, אני מאמין שזה אבא שלה. אבא שלה, כן. והוא כאילו, I got you, תביא, והיא מסתכלת, אוקיי, יש מישהו got me, כאילו שהוא מאחוריי. ניסתה עוד קצת. וכאילו זה עלה לי איזה רעיון כזה עם עצמי, עם הקדוש ברוך הוא, שאני כאילו, אני אומר, על העניין הזה של ההשתדלות, שאני אומר, טוב, אני מסתכל, הוא אומר לי, אני איתך, הכל טוב. אני איתך, אני אומר לו, טוב, תן לי לנסות לפתח אותו קצת. מדהים. ואז להשליך. טוב, כן, ואז להשליך. תשחרר. כן. תשחרר. ואז... כן, מדהים, לקחת את זה למקום מדהים, אני חייבת להגיד לך. כן. שם זה יושב על מקום אחר. שם זה יושב על זה שהיום מגפת הדור של אנשים, זה שהן לא יודעות להישען על הגבר שלהם. הן פשוט לא יודעות להישען. ואז בגלל שהן לא יודעות להישען, הן גם לא חוות זוגיות טובה. וזה אחד גורר את השני. והגבר לא יודע להיות גבר, כן? בואו נשים גם את זה על השולחן. כן, כן. הגברים מאוד מאוד נקביים היום. אפשר להשאיר, כן, צד אחד, נכון. כן, מאוד נקביים הם, אבל לא. הרבה פעמים הגבר רוצה להיות גבר ולא מאפשרים לו. לא מאפשרים לו. לפעמים נכנסים אליי לקליניקה. וואי, איזה חשוב לדבר על זה נושא. כן, זה נושא, וואו. הוא מטורף. מטורף. לפעמים נכנסים אליי לקליניקה, גברים ענקיים. גוליאטים. כן, ממש, גוליאטים. אישה כזאת קטנה לאדם,
מסורסים ברמה הכי גבוהה שיש. וזה אשמתה או אשמתה? למרות שלא מחפשים אשמים. אני חושבת שהגבר עושה, הוא מסורס מתוך רצון טוב שיש שקט תעשייתי. אבל אז זה חוזר בבומרנג, וואחד בומרנג. כי אז יום אחד היא קמה בבוקר, והיא מסתכלת הצידה ואומרת, מי זאת הנמושה הזאת שאני חיה איתה? אשכרה. מי זה הדבר הזה? היא לא נמשכת אליו, היא לא רוצה לשמוע אותו, היא לא מעריכה אותו, אין לו דעות, אין לו שום דבר. ואז זה חוזר אליו בבומרנג של החיים, ואז צריך להתחיל לבנות גבר מחדש, ולחבר את האישה לאנרגיה הנקבית שלה. הייתה אישה שהגיעה אליי ואמרה לי, חני, אני קצת חוששת שהתהליך לא הולך למקום טוב, כי אני מתחילה להכיר בו צדדים מפחידים. אמרתי לה, וולקאם, זה הגבר האמיתי שלך. פתאום הוא כזה לא שם עליה כל כך, וכזה קצת עונה לה, וקצת כזה עושה דברים אבל היה צריך לבנות את הגבר שלך מההתחלה, עכשיו נעבוד על המפלצות. קודם כל בוא נחזיר אותו להיות הגבר האמיתי, האדם שהוא היה, כשהתחלת לסרס אותו. אשכרה. ולא מה את אומרת? אני אומרת לו שאנחנו מאמין שאת מחזקת את שניהם. אני מחברת אותה לנקביות שלה. כן. להתחיל אפילו לעשות מטלות בבית, דברים פשוטים. מה את אומרת באמת לחבר את אני רוצה קודם כל רגע לתת איזו הקדמה. אוקיי. שרגע נראה שאנחנו על אותו תדר. כי היה לי שיחה עם מישהו שאני לומד איתו, שאני מאוד מעריך, ואני מתייעץ איתו. אז אם אני הולך לדייטים וזה, אני מתייעץ איתו. והייתי באיזה דייט, איזה מישהו, חבר, אומר לי, תקשיב, אתה היית בזוגיות, היא הייתה בזוגיות, אחר כך היא יצאה מזוגיות, אתה היית בזוגיות. עכשיו שניכם מאבקים, אני חייב לעשות את השיתוך הזה. אוקיי. אני רואה התאמה. אוקיי. סומך עליי, אמרתי לו, כן, מה אכפת לי, כן, זה. בוא ננסה. יאללה. מדברים בטלפון, 4 שעות שיחה ראשונה. וואו. ספר יציא, כאילו, כאלה וזה. לפי כל הכללים, זה הולך. והיא כזה, כמוני, את יודעת, באיזה תהליך כזה, הכל טוב, שומרת שבת וזה וזה, זה כמוני. אבל לא עכשיו, את יודעת, קראון נייטס. כן. כאילו, סבבה. ושיחה וזה, ואז אני מגיע כאילו הולכים לדייט, אחלה דייט, סבבה חמוד. טוב, לא יודע, לא, בסדר. דייט שני, תן עוד איזה צ'אנס. ואז זה היה ביום שישבתי איתו, ואני אומר, תשמע, אני לא יודע, משהו מוזר. ואז התחלנו לנהל שיחה על זה. וכאילו, כל השיחה, אנחנו מדברים על עניין, קודם כל על הפמיניסטיות. שזה דפק, צריך להגיד את זה כאן, דפק את הנשים, ודפק את הגברים, דפק את העולם, כמו שאת אומרת, דפק את העולם, כי הם, עכשיו, אין בעיה שתהי CEO, ותהי איזה מנכ"לית מטורפת בעולם, וזה, וקרייריסטית, אין בעיה עם זה. הבעיה זה שהגבר, הוא לא יכול לבטא את עצמו במערכת היחסים מבחינת האנרגיה הזכרית. עכשיו, מה זה האנרגיה הזכרית? בהכי פשטות של איך אני מבין את זה, יש משפיע, ויש אני אתן משל. בן אדם, גבר, מגיע הביתה, הולך לעשות קניות, מהכסף שהוא עבד, הלך, יצא לעבודה, עבד, קנה את הקניות, הביא לאישה, האישה לוקחת את הקניות, עושה מזה עוגה. נכון. גבר לוקח את הזרע, מכניס לביצית, ההיא 9 חודשים, ויוצרת ילד. גשם יורד מהשמיים, מדהים, מגיע לאדמה, מיליארד צמחים. נכון. זה ומלכות, כן, נכון. אבל מקבל על מנת להשפיע, משפיע על מנת, כן. כאילו יש, זה עניין בקבלה, אבל העניין הזה אז פתאום אני מסתכל על זה מהרובד הזה, כאילו מהעדשה הזאת, שאני אומר, אני חושב שמה שלא עבד, זה שלא היה לי על מה להשפיע. כן. ואז אמר לי משהו יפה, אמר לי, אתה צריך לחפש את הכוס, שאתה יכול, שלך יש את הנוזל לשפוך אליו. זאת אומרת, בן אדם שקם בבוקר ויש לו $1,000,000, ואומרים לו, לך תחלק אותם, מאוד קל לו. כי יש הרבה שרוצים לקחת את הקבל. כן, נכון. בן אדם שצריך לעשות $1,000,000, זאת אומרת, הוא צריך ללכת לחפש מאיפה הוא משיג 200,000 ו300,000, הרבה יותר קשה. זאת אומרת, אתה צריך בחיפוש שלך לראות איפה אתה הכי יכול הרבה להשפיע, שזה גם המשמעות. עם הכלי שלך. בדיוק. זאת אומרת, הכלי המתאים, הבן אדם שיכול לקבל ממך, והוא צריך לקבל ממך את מה שלך יש לתת. נכון. הוא רוצה לקבל את זה. והיום רוב האנשים הם מגש.
הם פשוט לא כלי. ואז מה שעושים בקליניקה, זה לוקחים אישה שהיא מגש והופכים אותה להיות כלי בחזרה. הן פשוט הופכות להיות מגש. כל מה שהוא נותן פשוט משפריץ החוצה. הן לא מסוגלות לקבל, הן לא יודעות לקבל. מה אני צריכה אותו? אני יכולה ככה וככה וככה וככה, אני לא צריכה אותו. והן אומרות לו את זה לפעמים גם בפירוש, אני לא צריכה אותך. כן. אני יכולה להסתדר בעולם בלעדיך. וואו. לא צריכה אותך, אתה מיותר, אתה מציק, שומעת הכל. והחיבור לאנרגיה הנקבית, זה היכולת ממגש, פשוט להפוך להיות כלי, בחזרה. וזו עבודה מאוד מאוד קשה לאישה שהיא חזקה. אין בעיה שתהיה חזקה. אבל ברגע שאת דורכת רגלך בבית, את פשוט פושטת את האנרגיה הזכרית שלך, ואת פשוט חוזרת להיות נקבית. עכשיו, אין בעיה בתוך הבית, אם עכשיו יש לך הרבה משימות, ואת צריכה לתקתק וזה, תשתמשי באנרגיה הזכרית. את צריכה עכשיו לארגן בר מצווה לילד שלך, תשתמשי, אין בעיה. אבל מול הבעל שלך, תשעני. תתני חום, תהיי רכה, אל תהיי ביקורתית, תני לו להוביל, אל תשתלטי, פשוט תהיי שם, את לא צריכה להשתלט. העולם לא צריך נשים חזקות, העולם צריך גברים חזקים. באריה, אם נלך רגע לטבע, הלוויה היא רק יושבת עם הגורים, ופמפמת כזה לעצמה, וזה, וכיף לה, ונעים לה, האריה מסתובב, הולך להביא אם צריך אוכל, מסתובב מסביב לשבת שומר עליו, זה, מדי פעם מגיע ללוויה ככה, קצת נעים לו, אבל הלוויה היא לא כל הזמן, כשהיא צריכה לשמור על הגורים שלה, היא הופכת להיות לוויה. כן, היא גם מביאה את האוכל, הלוויה הספציפית. נכון, האמת שכן. הוא ישן. כן. אבל הוא ערני. הוא שומר על השבט. בדיוק. שיש מלחמה. בדיוק. אני נשר גיאוגרפי בעדות חזק מאוד. אוקיי, מעולה. שיש, איך זה עובד? דיברת על אריות, אבל איך זה עובד עם אריות? שיש עוד אריה עכשיו, שהוא נכנס, אם הוא מנצח אותו, את האריה, הוא לוקח את השבט. זאת אומרת, הן כפופות אליו, הבנת? כן. אז המטרה שלו, זה הטריטוריה שלי. אל דברו, בדיוק. זהו. בדיוק. מלך. עכשיו, כמו שאתה אומר, אריה מול אריה זה מלחמה. הם נלחמים. כן. אריה לא יכול לחיות עם אריה עכשיו באיזה שלום. אותו דבר זה מה שאני מסברה להם. את לא יכולה להיות הזכר בבית, יש כבר זכר אחד. זה לא עובד יחד. זכר הולך לנקבה, אריה הולך ללוויה. זה לא יכול לעבוד יחד. ואני מאמין שגם אני מאמין שגם נשים, שגם הגברים לא זכרים. הם לא אז זכרים. היא צריכה, כאילו... אז יש שתי אופציות. זוקף את זה גם לזכותם. נכון. זכותן של אנשים. נכון. אז יש שתי אופציות. או שגבר באמת התחתן נקבי. הוא היה עם אמא מרצה, עם אבא מאוד מרצה, וזה מה שהוא ראה. עם אמא מאוד שתלטנית, והוא הפך להיות כזה פאפי כזה. ואז הוא הפך להיות גבר מרצה. או שפשוט הוא התחתן גבר, והאישה שלו פשוט סרסה אותו. זה שני הדברים העיקריים שקורים אצל גברים. לא כולם מתחתנים נקביים. יש הרבה נקביים, כן? גם הפמיניזם וגם כל ה... תני רגע הגדרה של נקבי. נקבי זה אומר שהוא... כאילו, מה זה אנרגיה? בוא נעשה הגדרה. מה זה אנרגיה נקבית? מה זה אנרגיה זכרית? אז אנרגיה זכרית זה אנרגיה שמובילה, שהיא לוקחת אחריות, שהיא אוהבת לקחת החלטות, כי היא מובילה פה את העניינים. מנהיגות. מנהיגות. היא לפעמים גם ביקורתית אם צריך. היא לא תמיד רכה. היא שמה את הדברים על השולחן כמו שצריך, היא מיישרת את הדברים. ואנרגיה נקבית, לעומת זאת, היא צריכה להיות רכה. היא צריכה להיות נעימה, עם חום, לתת חום ולהקרין חום. היא צריכה להיות פקודה, זה יעצבן נשים, אבל מטלות הבית קשורות אליה. גבר, בוא ניקח לדוגמה, עזרה בבית. כל הנשים, זה שייך גם לו, זה הבית שלו, כל הסיסמאות המאוד יפות שרצות באינסטגרם. זה שייך לך. בטבע... עקרת בית, עיקר הבית. לא רק עקרת בית, הפעולות האלה מותאמות לנפש שלך. לא יעזור כלום. את רוצה להתחבר לאנרגיה הנקבית שלך? תתחילי לאפות לחם. אבל לא בתור משימה. צריכה לעשות לחם, יאללה, שמה את הלחם. לא. תאפי, תנשמי את זה, תודי להשם שיש לך עם מי לאפות, איזה כיף לך שיש לך. תתחברי למהות שלך,
תכניסי את כל הרכות הזאת לתוך הלחם. גבר צריך לעזור בבית, אין אפס, אוקיי? שאלה מאיזה תנועה בנפש הוא עושה את זה, כי כפו עליו, כי יש רשימה, אני אגיד את זה במילים קצת בוטות, רשימה נאצית, איזה תפקיד שייך למי בבית, ואז הוא לא באמת עשה את זה מבחירה. אם הוא בא ורואה כלים בכיור ואומר, וואי, אשתי עבדה היום, מה זה קשה. אני מבשיל שרבולים ועושה את זה, את אותו פעולה הוא עושה. או מדיח כלים מתוך כפייה, כי יש שם רשימה נאצית, או שהוא מדיח כלים, כי הוא בחר לעזור לה, הוא בחר את זה לבד, אף אחד לא כפה את זה עליו, שם הוא בונה את הגבריות שלו, לא רק שהוא לא הופך לנקבה, לא רק שהוא הופך לנקבה, הוא גם בונה את הגבריות שלו דרך אותה פעולה. אז או שהוא מסרס את עצמו, כי היא כפתה את זה עליו, או שהוא בונה את הגבריות שלו. פשוט תלוי מה התנועה בנפש של אותו בן אדם. בכוונה. מה? בכוונה. לא רק בכוונה, גם שהיה לו בחירה. לעשות את זה, אף אחד לא כפה את זה עליו, כי אישה שכופה על בעלה דברים, היא מסרסת אותו, היא פשוט גוזלת ממנו את הגבריות. הוא יעשה את זה, אבל היא פשוט תקבל מתישהו מחר מחרתיים בעתיד, מישהו שהוא פחות גבר, כי את גרמת לו לעשות את זה, את סירסת אותו, את גזלת ממנו את הגבריות. תני לו לבחור, לעזור לך. ואם היא אומרת, וואלה, נתתי, עשיתי איזה שבועיים ניסיון, וזה, הוא לא עשה כלום. זה שלו. מה זה שלו? השארתי כלים, בסוף לא קרה כלום. אז זהו. אז פה אישה צריכה לבקש עזרה. זה לא להשאיר את הכלים. אם את מבקשת עזרה, ואת לא כופה עליו, לא יודעת, שמואל, יש כלים בכיור. אוקיי? פקודה, או לא יודעת, הכלים שלך. אתה על הכלים, אוקיי? והיא באה וביקשה עזרה, ואמרה לו, שמואל, יש כלים בכיור, בא לך לעזור לי, מתאים לך לעזור לי, אתה יכול לעזור לי. יש גבר שיגיד לא רוצה? תגיד לי אתה. כן. לא. כן? לא. איזה גבר יגיד לי שאתה לא רוצה לעזור לך? ברור, נשמה שלי, ברור שאני אעזור לך. כן. אז גם השארת לו את יכולת הבחירה, וגם גרמת לו להתחבר לזכריות שלו, כי הוא עוזר לך, הוא משפיע, הוא בפעולת משפיע שהוא עוזר לך. הוא לא בפעולה נקבית, הוא בפעולה גברית. אותה פעולה. נכון. או נקבית או זכרית. אני חושב שזה נקודה חזקה מאוד. אחת מהדוגמאות שהיה לנו זה כאילו, איך באמת לתת לגבר גם להרגיש שהוא זכרי. זאת אומרת, יש מסכת סנהדרין לדעתי, בגמרא רשום איזו אישה כשרה. אישה שעושה רצון בעלה. נכון. עכשיו אתה שומע זה, בפשט אתה אומר מה זה, כאילו שפוטה. רבי נותן ניתוח אחד היפים. הוא אומר, אישה כשרה, איזו אישה כשרה שעושה רצון בעלה, זה אישה שהיא עושה את הרצון לבעלה. זאת אומרת, הרצונות שיש לבעל שלה, היא עושה לו אותם. היא גורמת לו מה לרצות. מה לרצות, יפה. זאת אומרת, יש אישה, תיקים, איזה שנלים עניינים, הוא הולך, קורא את התחת רק בשביל שיהיה, יש אישה, תעשה חסדים, מעשים טובים, היא גורמת לו את הרצון הזה. זאת אומרת, האישה, אני חושב שצריכה להיות יותר חכמה מהגבר, הרבה יותר חכמה מהגבר. נשים בכלל, הם רמה מעל. נכון. גם בקבלה רואים את זה, זה מיתוס כזה של, נשים במטבח וזה, הדבר הזה. זה הפוך לגמרי, מי שלא יודע, זה הפוך לגמרי בתורה, הם הגיעו ממקום הרבה יותר גבוה, הם הגיעו מהצלע, זאת אומרת, לא מגיעו מהאפר. נכון. וזה אחד, ושתיים, נגיד, אחת הדוגמאות היה, זה שנגיד היא במטבח, והוא סתם, בסלון, טלפונים, עבודה, לא משנה. עכשיו, יש משהו שאם הוא לא היה בבית, היא יכולה רגע לקחת כיסא, רגע להרים מהזה. אומרת לו, ממי, בא לך להביא לי את זה? הוא בטח, חיים שלי, הוא הולך, אתה יודע, זה... אחי, אין עליך, הופתח לי את הצנצנת הזאת. כן. זה חוכמה של אישה. היא יכלה לעשות את זה, יכלה להביא כיסא, אבל בוא תביא לי את זה. אבל כמו שאמרת, בגישה כיפית, כאילו, וואי, אני לא מגיעה לזה, אתה יכול להביא לי את זה? מה זה עושה לבעל? הוא יוצא לעבודה, טווס. כן. מה זה? עכשיו הוא הולך ובאנרגיות, והוא מביא הרבה יותר כסף הביתה, והוא הרבה יותר, הוא חי. הוא על ענן. כי הוא באנרגיה של, חוץ מפרפס ומשמעות ועניינים, הוא מנצל את האנרגיה, כמו שאתה אומרת, הזכרית שלו. זאת אומרת, הוא מגיע הביתה, והוא יוצא לעבודה, אש. נכון. כי למה אומרים, מאחורי גבר חזק עובד אישה חזקה? כי היא עושה אותו. מפעילה אותו. היא עושה את רצון בעלה. איזו אישה כשרה עושה רצון בעלה. נכון, וזה מדהים. נשים, אתה יודע, לפעמים אני רואה משפחות, נגיד,
הגברים שם יצאו אותו דבר, העתק הדבק. כאילו קצת אטומים כזה רגשית, לא מאוד מתקשרים וכל מיני כאלה. וכל אחד נשוי לאישה אחרת. יש נשים שהצליחו להפוך את הגברים האלה אשכרה. לפרחים. אשכרה. ויש נשים שגם אחרי 30 שנה, הבעל שלהם אותו דבר כמו היום שהוא התחתן איתם. אבל את חושבת שזה אנשים ולא אני חושבת שלאישה יש המון כוח. המון כוח. המון כוח בשביל לפתוח לבעלת הנפש כלפיה, כלפי העולם, כלפי איך שהוא רואה המון המון כוח. ואישה שמשתמשת בכוח, או שהיא נלחמת בזה, הוא לא, הוא לא, הוא לא, או שהיא פשוט מבינה שהוא סוג של פלסטלינה. והיא פשוט עובדת עם זה. אני רוצה שנדבר, נסיים בזה, על העניין הזה של המיניות. אוקיי. מה זה מיניות? כי עניינת אותי מאוד, מיניות בקדושה. שמעתי כמה הלכות של חדר חשוך וכאלה וזה. תני לי איזה... אז אני ככה אגיד בגדול, אני אתחיל ואגיד בגדול. שהרבה אנשים לוקחים את המיניות למקום מאוד מאוד טמא. מאוד מאוד לא קדוש. אנחנו יכולים לראות בעולם פורנו, גוף של נשים בכל מקום, כל דבר שרוצים למכור, קודם כל גוף של אישה. סרטים, בכל סרט יש סצנה מינית בשביל למכור אותו. ולכן זה התחיל להתקבע לאנשים בצורה שזה מאוד מאוד לא קדוש. עכשיו, מה שאנחנו יודעים בעצם, שלכל צד של קדושה יש צד של טומאה. וככל שהסדרה אחרא, הצד של הטומאה, יותר נוכח בעולם, זה מוכיח כמה הצד של הקדושה יותר גבוה. ולא קשה לראות שהצד של הקדושה, של הטומאה, במיניות מאוד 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 נוכח בעולם. לדעתי, הכי נוכח מהכל. מהכל, יותר מאוכל, יותר מרחבים, הכי נוכח שיש. אז קודם כל, חשוב שאנשים ידעו שזה שהם רואים טומאה, נכון זה טמא מאוד, אבל הם רואים את הצד של הסטרא אחרא, את הצד המאוד מאוד טמא של המיניות. מאחורי הדלת הזאת יש צד מאוד מאוד קדוש, ומאוד מאוד מדהים של מיניות, שזה בעצם צריך להתקיים כמובן, כשזה זוג נשוי, כשזה בטהרה, כשזה אחרי חתונה, אז הצד הקדוש בעצם מתחיל לפעול בין בני הזוג. מה זה אומר? זה אומר שכל אפילו נגיעה בין בני זוג, שכל נישוק של בני זוג, זה כלי מאוד מאוד עוצמתי להורדת אור השם לבית. זכו שכינה ביניהם, נאמר, ברגעים שבני זוג נמצאים יחד, כשהם מקיימים יחסי מין. וברגע שאנשים ידעו שזה כלי מאוד מאוד גדול בכלל להוריד אור הביתה ולהוריד שכינה הביתה, לא סתם יש הלכות. ההלכות זה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא נוכח. אבל בין בני זוג, ברגע שיש הזדווגות של בני זוג, יש נוכחות של הקדוש ברוך הוא בעוצמה מאוד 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 גבוהה. והרבה פעמים אנשים רוצים להתחזק. אז הם עושים עוד מצווה ועוד זה, ולפעמים אני אומרת להם, לכו תהיו עם האישה שלכם. שם אור השם נמצא. כן. שם הוא נמצא. אני עובדת עם זה גם הרבה עם נשים שנפגעו מינית, שהם טעמו את הצד של הסטרא אחרא, וקשה להם מאוד להבין. איך זה יכול להיות שזה קדוש? מישהו חילל את הגוף שלה, נגע בו, עשה. איך זה יכול להיות? וזה להתחיל לקלף את כל הקליפות. של כאילו, נכון, טעמת, אבל יש צד אחר מאחורי הדלת. יש עולם מפואר של הדבר הזה, שרק צריך לדעת איך להשתמש בו בקדושה. וברגע שמשתמשים בו בקדושה, ומתחזקים את זה, אוקיי? זה מחייב תחזוק הדבר הזה, כי אם לא זה נוזל כמו כל דבר אחר. יש חיבור מאוד גדול, גם גופני, גם רגשי, נשמתי, הכל. וזה משהו שצריך בעיקר לדעת איך
איך להשתמש בו בטהרה. כי מאוד קל לזלוג לטומאה. מאוד. מה זה אז בעצם טהרה? טהרה שכמובן זה צריך להיות זוג נשוי, אוקיי? זה דבר ראשון. דבר שני, אם דיברנו בתחילת השיחה על החמרות הקפדות, אז זה צריך להיות, לדעת שיש גבול אדום, שזה הלכה יבשה, שצריך לקיים אותה. זאת אומרת, דעת זה חיבור. נכון. לדעת את האישה, נכון. זה להתחבר. נכון. ואת אומרת, זה הרמה הכי גבוהה. ולא מבחינה פיזית, מבחינה רגשית. זה מטורף שתדעי לך לעולם החילוני, כן. להכיר, אני מסתכל על עצמי, שוב, תמיד אני אשתדל בעיניים שלי, וזה בחוויה, בהתנסות החווייתית שלי בחיים, ללכת ככה בעולם, ועכשיו בתהליך הזה, וכל מה שאני רגיל אליו, להפך. ולהכיר מישהי, בלי נגיעה, בלי זה, עד החתונה. זה יכול להיות 3-4 חודשים, חצי, אני לא יודע. איך זה עובד, או אתה יודע, אתה לא בעולם הזה עכשיו שיש הידוכים יותר מדי וזה. תראה, גם אם זוגות יכולים, נגיד, קשוח. ליפול קצת בנגיעה, אז הם נגיד לא, בחיים לא ייגעו יותר מזה, אתה מבין, איזה נגיעות קלות. כי הקווים האדומים הם מאוד מאוד גבוהים. זה לא טוב, אני רק אחבק אותה, רק אנשק אותה בעולם החילוני, ואז כבר הוא מגיע למצב אינטימי. זה כאילו, אז יכול להיות שזוג ייפול פה ושם, אבל הם לא יידרדרו בחיבוק, בלהתנשק בכזה. כן, כזה, אבל לא ייפלו... אסור נשיקה עד החתונה. אסור. נשיקה. אסור. וואי, זה מטורף. זה מטורף בקטע טוב. זה קשה מאוד לבן אדם שלא רגיל לזה ולא בא לעולם הזה. זה מתנה. אבל כגודל החוסר, גודל החיסרון, גודל התענוג. כן. כאילו המילוי, זה עוצמות. כן, זה מטורף. וואו. והלך זוגות שכאילו רק התחתנו וכאילו, זה לא מה שחשבתי, אתה יודע, אתם לא... בטח. כן? כן. בסדר, ואז אתה מכניס אותם למסגרת, ואתה אומר לה, נכון. חבק את המציאות. כן, קבלי את המציאות, ומה לעשות, עכשיו העבודה מתחילה. עכשיו העבודה מתחילה. רוב הזוגות שמתגרשים היום, זה כי הם לא רוצים לעבוד. זה נשמע משהו כאילו, לא יודע אם שלילי, אבל עבודה. השקעה, בוא נקרא לזה. השקעה. כן. הם לא רוצים להשקיע, אין להם כוח. האינסטגרם נורא ככה. נוצץ. כולם מנצנצים שם, כן? הם לא באמת מנצנצים, כן, זה כן. כאילו. אז למה שרק לי יהיה קשה? למה? אם אני יכולה שנייה אחת לחפש מישהו בחוץ, ולמה? אתה יודע מה אחוזי הצלחה בפרק ב'? מה? 20% הצלחה. למה? שהם ימצאו או שהם מצאו ומצליח? מצאו ונצליח. זה 20%. 20%, למה? וואו, נראה לי פחות מלמצוא בכלל. נכון. למה אתה חושב 20%? כאילו, מי שהתחתן פרק ב', רק 20% הצלחה. למה אתה חושב? כי הם לא היו מוכנים אולי לעשות את העבודה בחלק א', בדיוק. והם פשוט ממשיכים לא לעשות את העבודה? בדיוק. תחליף אישה, אותה מפלצות שלך יצאו, זה לא משנה. אם היא תראה אחרת, יש לה אופי אחר, אותה מפלצות יצאו. כן. דמות אחרת, סנריו אחרת. בדיוק. ואז או שאתה עובד על המפלצת, או שאתה ממשיך לפרק ג' ד', בואו נראה מה יש שם. וזה, את רואה באיזה חוויה כיפית? מה? כאילו חוויה טובה? לא, זה קשה. לא חוויה טובה אז? מה, לעבוד? כן, הנישואים, התהליך הזה, הדבר הזה. הנישואים זה חוויה טובה, אבל לפעמים המפלצות, צריך לעבוד עליהן. זה לא כיף. מאתגר, כן. כן? לא כיף. אבל אחר כך זה כיף. שאתה כבר בן אדם טוב יותר. אתה לא איזה חני של גיל 20 שמתקשקשת על כל שטות. איך אמרנו מקודם, שאיזה סיוט זה קניון? כן. זה קצת חלק זה אחת המפלצות? לא, להפך, זה כאילו חלק מהדברים שכאילו כבר אתה שם דברים אחרים בראש מעייניך. אתה כבר בנוי אחרת, קניון לא יודעת, יש הרבה אנשים שזה מעניין אותם. זה לא, מעניין אותי. אם אני לא צריכה משהו ספציפי, חסר לי, הולכת לקנות, לא, מעניין אותי. שגם קאדר, כן, זה גם בון. כן. כזה, כן, עכשיו. לא מעניין, וזה בסדר שחלק זה מעניין אותם, והם בשלב אחר, כן. אתה מתפתח אחרת, אתה שם משקל על דברים אחרים בחיים.
להתרוצץ סביב חנויות, מחנות לחנות, למצוא איזה חולצה, פחות. כן. שכמו שאתה אומרת, זה גם צריך. מה? גם צריך את זה לפעמים. את הקניון? כן. כן. אם נגיד עכשיו... הנה מתנות לאנשים. זה מה שאומרת, אם השפעה. מתנות לאנשים, אם זה ללכת השפעה. עם הילדים. כן? אין ברירה, הם רוצים זה קניון. עושה טוב להם. בדיוק, זה עושה טוב להם, אז אני עושה מאמץ. כן. ועוד פעם, אם אני באמת צריכה איזה ג'קט חולצה, לא יודעת מה, ומשהו דחוף לאיזה עניין, אז אני אלך. כן. אבל מלכתחילה, שזה ימלא אותי, ודופמין ושטויות. מה ממלא אותך? וואי, זה יישמע קצת פלצני, כן? אבל איזה משהו שאני שומעת מטורף, וממלא לי את המוח ומעיף לי את הפוני. תורה, כאילו, התפתחות אישית. כן, כזה פתאום דברים שאני שומעת, וואו, וזה, זה מדהים, וזה. השגחות פרטיות שקורות לי. וואו, זה מעיף לי את הפוני, אפילו לא גדולים. כן, לאחרונה קראו לי 2 פסיכים, ולא הפסקתי כאילו להתרומם מזה. אבל כאילו דברים כאלה, כאילו וואו, והצלחות בקליניקה כמובן. כן. זה כאילו מאוד. זמן איכות בבית, משפחתיות, זה דבר, זה מקום ראשון. כאילו בכל מה שאמרתי. זה כיף שבאמת אני מצליחה, באמת לפנות את הזמן, להשים טלפון בצד, ולהיות רק עם הילדים ועם המשפחה, ולהכין להם אוכל, שבתות, וכל יום בבוקר אני קמה, אני קודם כל מעמידה סיר. קודם כל. אשכרה. מעמידה סיר, משהו לאכול וזה, אחר כך אני יוצאת לקליניקה, אבל קודם כל שצריך להיות סיר חם על האש, שיהיה כזה אווירה טובה ונעימה, ואוכל כמובן, שיהיה מה לאכול. לאחרונה מאוד מאוד ממלא אותי גם להתבונן בגדולת השם. אפילו בטיסה, לא ישנתי דקה, כולם כאילו חורפים סביבי, ואני עם התסכול שלי, אז עכשיו או שאני יושבת מתוסכלת, או שאני שנייה מנסה להתרומם. ואז אני מסתכלת, אני יושבת, ואז אני ליד הכנף, ואני מסתכלת, וואו, איזה מטורף. מטוס, הקדוש ברוך הוא הביא לאדם. את היכולת לחשוב, להרים ציפור כזאת, להכניס כל כך הרבה אנשים, ואני פשוט ישבתי, וכאילו, הרגשתי טוב. כן. אז... שזה סטנדאפיסט, הוא צוחק על זה, הוא אומר, אתה היום בדור שלנו, כאילו, הוא אומר, בוא'נה, אתם מבינים מה קורה פה? אתה יושב באוויר. אז או שאתה מתבונן ולוקח את זה למקום חרדתי, או למקום אלוקי. כן. ההתבוננות היא יכולה גם לקחת אותנו למקום. באוויר. כן. אנשים היו צריכים ללכת חצי שנה לאיזה מקום. כן, כן. בדרך לא למות מאיזה, לא יודע, טרייבים כאלה וזה. אתה יושב באוויר, והוא מתלונן שאין וי-פיי. כן. איך, וואי, בול. אין וי-פיי פה. כאילו, הוא אומר את זה באנגלית, וואי, אחד המצחיקים שלו, מערכון, אחד המצחיקים. מצחיק. שהוא מדבר על הדבר הזה, אתה יושב באוויר, אתה קולט מה קורה פה. האמת היא שאם מתבוננים לזה טיפה יותר לעומק, זה או שאתה מתחיל לפחד מהסיטואציה. ולהגיד, מה זה דבר הזה? שנייה אחת ציפור נכנסת, המנוע מפסיק, לא יודע. כן. זה אפשר גם לקחת התבוננות למקום חרדתי ברעיון. כן. הרי חרדות מגיעות מיד התבוננות על דברים, פשוט למקום, בדיוק. למקום לא טוב. איפה את רואה את עצמך בעוד, לא יודע, 5 שנים, 10 שנים? שכוח ההשפעה שלי הולך וגדל לעוד ועוד קהלים. בצורת הרצאות, קורסים דיגיטליים, ריטרטים, כזה סופי שבוע, שבתות התחזקות וזוגות ולא יודעת מה. וגם פותחת מכון שמלמד את אני מרגישה באיזשהו מקום שפיתחתי איזושהי שיטה שלי. איך שאני כבר רואה את הקשר בין העצמה נשית למיניות, לזוגיות, כל המכלול הזה. ואני רוצה להכשיר נשים אחרות לזה, שיעשו. שהם יעשו את זה. כן, שהם יעשו. וואו. כן. זאת אומרת, הרצאות, ריטריטים, קורסים דיגיטליים, בעזרת השם, להרחיב השפעה. כן. כי כשאתה בקליניקה, אתה אחד מול אחד, וכשאתה בהרצאה, ואישה חוזרת הביתה עם תובנות, וכל הנשים חוזרות הביתה עם תובנות, ומתחילות להניע, זה וואו. הדרך של הרבי. כן. עושה שליחים.
טבעו בנו את היכולת להיות משפיע מגיל 0. כן. מה אתה נותן, כמה אתה נותן. רק שהרבה שנים אתה מחפש מה יש לך לתת. נכון. הרבה מאוד שנים חיפשתי. זה מסע. זה מסע. זה מסע. אתה גם לא תמיד בשל. כשאתה בשל, אמרתי לך, הקדוש ברוך הוא מלביש את זה עליך. אבל הרבה מאוד שנים חיפשתי. ניסיתי כל מיני, להיות מוכרת באמזון, חנות פה, לא התמלאתי מזה. מיד העברתי את זה הלאה. כאילו, דפדפתי את זה מיד. כן. לשבת, לעשות אוטומיזציה כל הלילה. מי יעשה את זה? כן. אני חושב שאחד מהעניינים בטיפול, זה משהו שנקרא בירור רצון. נכון. בתכלס שאתה מגיע ללייר האחרון, לשכבה, לקליפה האחרונה, זאת אומרת, פתחת אותה, הגעת לרצון הנשמתי, כל הרצונות, עם כל מי שדיברתי, הרצון הנשמתי שלו, תמיד זה, אני רוצה, משהו שהוא רוצה להשפיע. זאת אומרת, הנשמה תמיד רוצה להשפיע. נכון, אבל אורי, הרבה פעמים אנחנו לא יודעים מה. נכון, בגלל זה אני אומר, זה תהליך, אתה צריך לגלות את זה, זה הרבה כן. שאלות עם עצמך, או נכון. עם מישהו, שייתן פידבק, נכון. רק מישהו שישאל את השאלות הנכונות, ויהיה סבלני. נכון. ואתה מדבר, ופתאום אתה אומר, וואי, אתה יודע מה, שאני אומר את זה עכשיו, פתאום, כי אני עשיתי איזה תהליך כזה. ואני חושב שספר גם שאני מאוד ממליץ עליו, של משה שרון, איזה? העולם לא יכול להתקיים בלעדיך. וואו, כן. קראת אותו? לא, שמעתי, כן. ספר מדהים, כן. והייתי קורא אותו בשבתות, הוא די קצר, אבל הוא כאילו, הוא נותן איזה 4 הינטים, רמזים כאלה, של מה הייעוד הנשמתי. קודם כל נותן לך איזה מויכין כזה של, תשמע, יש שולח, יש שליח, אז שתדע, זה קודם כל. וקצת קבלה, וקצת תורה, וקצת יהדות, וקצת דברים כאלה, אבל בגדול, את יודעת, כל אחד יש פה, ראיתי איזה סרטון, חבר שלח לי סרטון על מישהו שעשה סרטון על טביעת אצבע. אז הוא אומר, טביעת אצבע, שתדע, אין טביעת אצבע כמו שלך. לאף אחד בעולם. עכשיו אנחנו 7-8 מיליארד, אני לא יודע כבר, אולי כבר 8. כן, אין אותו דבר. אין אותו דבר ל8 מיליארד, שזה אפילו, אי אפשר לדמיין מה זה 8 מיליארד. אתה הולך לא יודע, מדיסון סקוואר גארדן, יש 50,000, 100,000, זה פסיכי, 8 מיליארד, אין להם טביעת אצבע. עכשיו, עוד יותר פסיכי, זה כל מי שהיה עד היום בחיים, אין לו את הטביעת אצבע שיש לך. זאת אומרת, זה לא רק מי שהיום, מי שחי. כל מי שמת, תכפילי את זה במשוואות בזה. רק השם יכול לעשות כזה דבר. זאת אומרת, וזה יורד לרמה הכי דקה שיש, כאילו נמלים, מיקרוסקופ, כך אחד, שולחן שהוא מיוצר בפס ייצור, אחד אותו דבר, הוא לא אותו דבר, שאתה מסתכל במבנה של האטומים שלו, זה קצת, זאת אומרת, לכל אחד יש חותמת של DNA מיוחדת בול בשבילו. הייחודיות שלו. אז אין סיכוי שבן אדם, עם איך שהוא נראה, עם הטון דיבור שלו, עם הקול, עם איפה שהוא גדל, כל הדברים האלה, אין סיכוי שאם הוא מיוחד ויש לו טביעת אצבע משלו, הוא צריך לעשות משהו. עכשיו, יכול להיות 200 פסיכולוגים, או 200 מטפלים, או 200 אנשי הייטק, כל אחד מביא, כי יש פסיכולוג אחד שלא יכול לטפל במטופל הזה, ואחד שהוא כן יכול, זאת אומרת, כל אחד מתאים. והבעיה העיקרית זה שאנשים לא מנסים להיות כמו, וכמו, נכון. וכמו. תהיה עצמך, זה הכל. נכון. פשוט תהיה עצמך. וגם אם יש עוד מיליון כאלה, אתה אומר, יש מיליון כאלה. לא, אבל אתה, יש לך צבע שהוא צריך להתבטא במציאות. נכון. אחד הדברים שמאוד עזרו לי, שם ברמזים האלה, למצוא ייעוד, זה, יש איזו שאלה כזה שאומרת לך, לא, אם היה לך עכשיו $1 מיליארד, מה היית עושה? לא. שאלה אחרת, שאלה שאומרת, לכולם יש כסף. זהו, כולם מקבלים אותו כסף ואין עבודה. זאת אומרת, אתה אומר, אוקיי, אני קם בבוקר, אין את זה. מה אתה צריך? אוכל, זה, הכל יש לך בית, יש לך, כולם אותו בתים. הכל אותו, מה אתה עושה? מה היית רוצה לעשות שאתה קם בבוקר? מה? לצייר, לזה? מה היית רוצה לעשות? אז אתה אומר, וואי, מה אני כאילו, אתה מחבר את זה עם השפעה, ואתה אומר, וואלה, זה משהו אם הייתי קם, זה חלום. אם היה לי חיים כאלה, הייתי קם ועושה ככה וזה, ולא... אורי, אבל ידעת לענות על זה בגיל 20? לא. נכון. לא. נכון. לא תמיד השאלה הזאת היא עוזרת. לא, יש כאלה שיודעים לענות את זה בגיל 7. כאילו, אתה יודע, פתאום נגן. אתה אומר, בוא'נה, זה מוצרט כזה, הוא ניגן בן 7. כן, אבל זה... אני קוראת לזה כישרונות חיצוניים.
כישרונות חיצוניים, נורא קל לנו לבטא ולהגיד, אוקיי, זה החלום, אני יודעת לצייר, אני אצייר, אני אוהבת, זה תרפיה בשבילי. אני גדלתי במקום שנורא קידשו כישרונות חיצוניים. תסבירי. מאוד. מי שידע לצייר, לרקוד, לשיר, כאילו הייתה. כל האחרים, בסדר, תתמודדו, אתם בלי כישרון, רק הם מוכשרות. מה את אומרת? היום יודעים יותר להעריך כישרונות פנימיים. זאת אומרת, אנשים שיודעים, נגיד, שיש להם כוח השפעה, שיש להם יכולת לפתור בעיות, שיש להם יודעים להעריך כאלה דברים. לא ידעו. לא ידעו, ואתה גדל בדור שאתה קצת שקוף. ואז לך תאמין בעצמך, שבכלל יש לך משהו לתת. כן. ואז בגיל 20 מישהו יבוא וישאל אותי, מה היית עושה זה? כפרה, תן לי לשרוד קודם את הריליישנשיפ עם החברה שלי, אחר כך אני אדבר איתך מה אני... השאלה הזאת היא מדהימה, אבל היא לא מותאמת לכל גיל, אין מה לעשות. הרבה פעמים אנחנו עוד בחיפוש שנים, לא יודעת מה הייתי רוצה לעשות. בגיל 20 לא ידעתי, אני חושבת גם בגיל 30, אולי, לא ידעתי. כן, אני לגמרי, אני מסכים עם זה. אני חושב שהשאלה הזאת היא לתת מודע. היא מחלחלת. נכון, בשישי הציף. מחלחלת. מסכימה. לאט בתהליך אתה אומר, אוקיי, זה משהו שאין זה. עכשיו, יש גם את הריאליסטיות, ואז אתה אומר, אוקיי, טוב, אוקיי, זה נראה לי משהו. בוא נתחיל בקטנה. נכון. נתחיל בקטנה, אתה עדיין בעבודה שלך, אתה לא עכשיו עוזב הכל, אני עושה את זה. לא, שנייה. זאת אומרת, אתה בונה את זה, אתה שם מספיק, נדבר תכלס, אתה שם מספיק כסף בצד. זה לצאת מהמטריקס, שזה גם מסע, כאילו שאתה אומר, וואו, להגשים את החלום שלי, אוקיי, שלבים, אסטרטגיות, איך אני עושה את זה, זה, מתחיל לעבוד על זה, כן, אבל כמו שאת אומרת, זה אחד הצעדים הראשונים. אתה מרגיש שאתה חי את הייעוד שלך? היום אני מרגיש שאני כמעט שם. כמעט שם. בעזרת השם. אני מרגיש שאני בדרך. אז זה שאני יודע שאני בדרך לייעוד, ואני לא עכשיו במים, אתה יודעת, לא יודע איך לשחות. אני יודע איך לשחות, ואני יודע פחות... מה שהיה בספר הזה, וגם היום, אני חושב שזה משהו בהתהוות. זאת אומרת, תוך כדי תנועה. נכון, מאוד. נגיד, אני עושה את הלימודים האלה, אז אמרתי, טוב, אולי לא מטפל עכשיו. כן. אולי לא מטפל. אבל אני לומד, כי המטרה, אולי הרצאות, אני רוצה הדרכה, או אני רוצה איזה קורסי, פתאום פודקאסט. אז אני אומר, אבל אוקיי, יש צפון, דרום, מזרח, מערב, אוקיי, זה מזרח. אבל אני אומר, כאילו, אוקיי, זה הכיוון, לא יודע, זה טיפה ימינה, טיפה שמאלה, אבל אני יודע שאני הולך, זה הכיוון. זהו, אז כבר יש לי איזה מנוחת נפש בעניין הזה של, אוקיי, אתה יודע, כאילו, מה הכיוון? הנשמתי, היהודי. מדהים. אז כן. מדהים. לא הגעתי ל2% מהמימוש פוטנציאל, כן? אני בטוחה שאתה מצמיח כנפיים עכשיו. אבל, כן. וזה מדהים. כן. איזה יופי. בעזרת השם, כן. מאחלת לך בהצלחה ענקית. תודה רבה. ממש, תמשיך לפרוח ולהפריח. תודה רבה. אחרים. ואתה מתעסק בתחום שאנשים רק צמאים לשמוע. רק צמאים לשמוע ולשמוע ולהבין ולדעת מה קורה אצלם בנפש. אז ואתה עושה את זה, אני כבר רואה שאתה עושה את זה בצורה מדהימה. שלך מלא בהצלחה. איזה כיף, תודה רבה, איזה פרגונים. קודם כל היה מדהים. איזה כיף, איזה זרימה. כן. כאילו שתדעו, תכלס, הכרנו היום עכשיו. כאילו, יש לי אווירה חברה של שנים. כן. ווואי, איזה כיף היה. כן, היה מדהים. איזה כיף היה. אפשר כאילו עוד 5 שעות. כן. אבל... פשוט השעון כבר... אבל... וואי, איזה כיף היה. אז קודם כל, מה זה תודה שבאת? באהבה גדולה. וזה אחד מהדברים שאת אומרת, ניסים גלויים, שדעת, אני אדבר עם אנדי בכלל, אז הוא אומר לי, אבל אחותי, אני אומר לעצמי באוטו, בדרך כלל למספרה, כאילו, מה אחותי? לא, אחותי ממש טוב, מה קשור עכשיו? לא ידעתי עליך כלום. איפה הוא דוחף לי את הדברים האלה? לא, והיא ככה וזה, ואני אומר, אוקיי, טוב, תפתח את הראש, תראי איזה טירוף. וואו, איזה מדהים. ורק הקמתי את הפודקאסט הזה. וואו. היה פה הרב, אני לא יודע אם מכירה אותו, הרב מרגלית, ישור מרגלית. כל הברסלבים, הוא חזק בצנה של הצעירים וסרטונים וזה.
התוועדות, נדלקנו אחד על השני, זה, אני בא אליך, זה. כאילו, חיבורים. אני אומר לך, זה מגיע, שאני עוד מנסה להבין את העניין הזה של כאילו, אוקיי, יכול להיות שלפעמים שאתה בייעוד שלך, אז כאילו... הדברים זורמים. דברים נפתחים, זורמים ולא זורמים, כי יש מניעות כדי... כן. קניתי, זה למרות, אבל העדשה, אבל אין... כן. כאילו היה דברים שאני אומר, וואי, ועכשיו בוא נערוך את זה, ושום תוכנה לא עובדת, ולך אתה... כאילו מלא דברים כאלה שדעת, כל ההפקה הזאת, גם להרים אותה זה... היום מנסה לצאת, בסדר, אימא'לה. במקום. בסדר, חשבתי שהוא... מאחל לך גם שזה. וואי, מקווה, באמת. שחנית, להתגבר על העניין הזה עם הכלבים. אני חושבת שזה יהיה באמת אחת ההתגברויות שלי. כן. יש לך הזדמנות, יש לך פה את גמבז, שהוא כלב באמת טיפולי. אם הוא לא יכניס את הלשון שלו ליד שלי, אז אני מוכנה. לא, הוא יבוא, יעשה לך ככה, כדי כאילו להרים לך את היד שזה לפי אותו. מה, ללקק אותי? לא, הוא לא מלקק, הוא לא מלקק. אימא'לה, אני אצרח ואז הוא ייבהל, לא כדאי, אימא'לה, מסכן. שעה קטן היה מלקק, אמרתי לו, תשמע, זה פחות, אנשים לא אוהבים את זה, שתדע. זה אחד המגעילים, כאילו, זה מגעיל אותי מאוד. לא, הוא יושב ככה ומסתכל עליי, כאילו, תראה, אנחנו בטוב. אני אגיד לך גם מה, בן אדם שלא, כאילו, אומר, רגע, אני לא בא לו בטוב, כמו אנשים, כאילו, רגע, למה אני לא בא לו בטוב? דווקא אני רוצה, דווקא אותו. אני אומר לך, בן זוג של אמא שלי, היום הם החברים הכי טובים, כן? אבל אני אומר, תראה מה זה, זה שרוף עליו, חבר שלי, ידידה שלי, כולם מתים עליו, בוא אליי גמבז, הוא הולך אליו. כן. למה אתה לא בטוב איתי? ככה, הולך אליו, קופץ עליו, הוא לא יודע מה לעשות, קח אותה ממני. היום, מה זה, קרבולים, אני לוקח אותה טיולים. זה אותו דבר איתך, כאילו, הוא קולט את זה, הוא אומר, אני רוצה לעשות לה תיקון. בוא ננסה. וואי, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך. יופי. תצליח, אמן. אמן. מקווה שנהנתם, ושבעזרת השם הכל יהיה לתועלת. ונפגש בפרק הבא. מדהים. תודה רבה. איזה כיף. וואו.